אני חושב שזה מקליט עכשיו. כן, מקליט. כן, כן, קיבלנו הודעה מאוד מאוד רשמית על זה אוקיי, ש-recording is in progress. אוקיי, אז כן, אז אני מקליט את זה. אמ, טוב, אז אני רואה עכשיו בסדר, בוא נעבור ל-2022. מה נתחיל מועד א'? פשוט נזרום עם זה אם אתם רואים שמשהו הוא מיותר או קל מדי או משהו כזה, אז פשוט נעבור עליו, כן, אין סיבה להתעכב. אוקיי, זה 2022 מועד א'. אוקיי, זו הייתה השאלה, אני מניח שיש לכם את השאלה, אני יודע גם שיש לכם תשובות לדבר הזה, אבל בסדר, אז זו הייתה השאלה הראשונה. השאלה הראשונה, לעבור עליה, לא לעבור עליה, יש איזה... זה דומה לשאלה שהיה לנו בשיעורי בית. בסוף הרבה דברים דומים, אז אתם אומרים שאת זה אפשר לעבור הלאה? אוקיי, נשאלה אחרת, האם יש מישהו שמעוניין שנפתור את השאלה הזאת? כן, אני מעוניין. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז כאן הגדרתי מחלקה דומה למחלקה P, כן, יש לנו מחלקה P המוכרת, הגדרתי מחלקה שנקראת מחלקה Q. אז דבר ראשון שניגשים לשאלה צריך לראות מה ההבדל, כן, להבין את ההגדרה, מה ההבדל בין המחלקה הזאת למחלקה P. אז מה שרומי אמר זה מאוד דומה לשאלה, אני חושב שנתתי לכם שאלה דומה על NP או משהו כזה. אז כאן זה אותו וריאציה רק על המחלקה P, כן, השאלה, כל ההבדל בין המחלקה הזאת למחלקה P זה שבמקום שיש איזשהו פולינום שהוא אמור להיות נכון לכל הקלטים, אז לכל קלט בעצם התשובה היא כן, יש x שייך ל-s, ורק אם יש פולינום שהוא ספציפי לאותו x, אין כאן פולינום שהאלגוריתם a הזה מחזיר כן, אבל אחרי מספר פולינומי, אותו פולינום של x, כן, זה לא פולינום אחד שטוב לכל הקלטים, אלא זה לכל קלט יש את הפולינום שלו. אז זה ההבדל בין המחלקה הזאת למחלקה p. האם זה משנה משהו? אז כמובן כן זה משנה משהו, כן, אם לכל קלט יש פולינומי שלו, אז זה לא בדיוק אותה הגדרה. עכשיו השאלה, אז אם כן, אז זה בעצם אינטואיציה למה הדבר הזה לא יהיה הוכחה, כן, למה זה לא שווה, למה P לא שווה ל-Q. אני לא מצליח לראות מה אתה... החדר תראה, חשוך מדי, אני לא... תכתוב יותר הרבה אז. אוקיי, אז האם זה, אז אם ככה, אז הוכחה כנראה זה לא יהיה, האם זו הפרחה, האם זה כאילו לשאלה פתוחה, מה אתם חושבים? מי רצה? אביתר ביקש את זה? למה לא יכולתי להגיד נניח שהפולינום הכי גדול מביניהם חוסם את כולם, או משהו כזה? או, מה זה הכי גדול, אבל כן, אם יש לנו אין סוף קלטים אפשריים במחלקה. אם היו מספר סופי של קלטים שהתשובה עליהם היא כן, אז אתה צודק, היה אפשר לקחת את הפולינום הגדול ביותר. השאלה היא מה קורה אם יש לנו אין סוף קלטים. זו קבוצה אינסופית. עדיין כולם פולינומים. בסדר. אני לא הבנתי את האינטואיציה למה זה לא שקול. אז בואו נגיד, כן, דוגמה, למשל, הפולינום הוא, לא יודע, n בחזקת סתם, כן, זה לא... או n בחזקת n, כן, משהו כזה. אז עבור כל n קבוע הדבר הזה הוא פולינום, כן, או אפילו 2 ב-n, לא שאני רוצה כזה גדול. הדבר הזה הוא לכל n קבוע קבוע, אבל ברור שאין לך פולינום אחד, לא קיים איזשהו c קבוע שהדבר הזה חסום את n בחזקת c, כן, תמיד אני יכול למצוא n יותר גדול שיעבור את זה. יום, לא הבנתי. אני מסתכל על קלטים הרי באורך 1, באורך 2, באורך 3, כן, ככה יש לי n קלטים. אז הדבר הזה, 2 ב-n, לצורך העניין, ברור שזה לא פולינום, נכון? אין לי פולינום אחד שחוסם את הדבר הזה. אבל אני יכול לכל מספר, לכל איזשהו מספר סופי, אני יכול למצוא פולינום שיהיה יותר גדול מ-2 ב-n עבור ה-n הספציפי הזה. אוקיי.
כן, אז עבור מספר סופי של קלטים, או אם יש איזשהו חסם על אורך הקלט הגדול ביותר, או הפולינום הגדול ביותר, זה נכון, אני יכול לקחת פולינום שחוסם את הכל. אבל אם יש לי אין סוף קלטים באורכים הולכים וגדלים, אז יכול להיות שלכל אחד יש פולינום שחוסם אותו, אבל אין פולינום אחד בהכרח שחוסם את כל הפולינומים. אוקיי. זה לא הוכחה, זה לא שום דבר, זה רק אינטואיציה למה אני לא אוכל למצוא פולינום אחד שחוסם את הכל. השאלה אז מה כן, אז איך אפשר או להפריך או להראות שקילות לשאלה פתוחה. אז להפריך, לדרוש בעיה שבהכרח הפתרון יהיה בגודל 2 ב-n. אז מה זה הפתרון? אז זה בעיית הכרעה, כן? הפתרון הוא או כן או לא. אפשר פשוט לקחת בעיה שידועה שהיא לא ב-P, אם למדנו על אחת, אני לא זוכר. מעולה, כן, אז האינטואיציה פה, הדבר המתבקש פה זה לקחת בעיה שהיא לא ב-P ואיכשהו להראות שהיא כן שייכת למחלקה Q הזו. אז זה משהו גם שעשיתם פחות או יותר בגיל בית, הייתם אמורים לעשות דבר הזה. לוקחים בעיה לא קריאה. נכון, כן, אז הדבר הכי מתבקש זה בעיה לא קריאה, בואו ניקח את הדבר הזה. בסדר, לא משנה איזו בעיה לא קריאה, כן, ניקח את בעיית העצירה, זה לא משנה אז. הדבר הזה... אבל למה? מה זה? אם היא לא עוצרת, אז מה זה עוזר? איך אפשר להראות שהיא ב-Q? אוקיי, רגע, אז איך להראות שהיא ב-Q אני אראה עוד רגע, אבל אני מנסה גם ללכת פה איזשהו מהלך, גם צורת חשיבה, כן, אז להראות, לקחת בעיה שהיא לא ב-P, כמו שאורי אמר, הבעיה המתבקשת זה בעיה לא קריאה, כן, כל בעיה לא קריאה בהכרח היא לא ב-P, אז אנחנו יודעים שהבעיה הזאת לא שייכת ל-P, זה ברור. זאת אומרת, מה שצריך להראות, אז נראה שהבעיה הזאת שייכת למחלקה Q. איך מראים שהיא שייכת ל-Q? צריך להראות לפי ההגדרה, כן, אלגוריתם, שהתשובה היא כן, אם ורק אם קיים איזשהו פולינום שהאלגוריתם מחזיר אחד אחרי מספר כזה של צעדים. אז הנה האלגוריתם, אלגוריתם A מקבל תיאור של מכונה ואיזשהו קלט עבור המכונה, ומה שהוא עושה הוא מריץ את M על X ואז מחזיר כן. אז זה אלגוריתם, כן? עכשיו, האם זה אלגוריתם פולינומי? לא בהכרח, כי יכול להיות שאפילו לא יעצור, נכון? אבל מה אנחנו יודעים? אם התשובה היא כן, אם הזוג הזה שייך לבעיית העצירה, אז זה אומר שהמכונה עוצרת על הקלט. כלומר, קיים איזשהו מספר צעדים, כלשהו, שאחרי מספר הצעדים הזה המכונה תעצור, ואז האלגוריתם שלנו יחזיר אחד. ובאופן, מהצד השני, אם האלגוריתם יחזיר אחד, בהכרח המכונה עצרה. תוך כמה צעדים היא עצרה, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שיש איזשהו מספר של צעדים, אז לכל קלט נגדיר מה הפולינום יהיה, פשוט אותו מספר צעדים שלוקח למכונה לעצור עבור הקלט הזה. כן, מה שמתקיים זה שהדבר הזה שייך לבעיית העצירה, אם ורק אם M עוצרת על X, וזה אם ורק אם קיים איזשהו, לא יודע, מספר K, ש-M עוצרת על X תוך K צעדים, ואז זה בדיוק אומר, כן, אז מה הפולינום עבור הזוג MX? אז הפולינום פשוט יהיה המספר K הזה, כן, זה פשוט, אני יכול להגדיר פולינום שהוא פשוט מספר קבוע, מספר K, וזה אכן מקיים את הדרישות של המחלקה Q. בסדר? כן, בסדר. כן, כן. אוקיי, אז אחלה. אז זה כן, השאלה הזאת. אוקיי, דרך השאלה הבאה. אוקיי, אז כאן צריך לקרוא את השאלות. אוקיי, אני מניח שכבר עברתם, עשיתם איזושהי חזרה, ראיתם את השאלות, אז אני אומר בקצרה מה השאלה הזאת. השאלה הזאת היא, הגדרתי פה
איזושהי בעיה אין בשלמה, אז כן זה דורש קצת זמן של לשבת רגע ולהבין את ההגדרה, מה בכלל מוגדר פה. אז הגדרתי פה בעצם איזושהי שאלה של בהינתן גרף ומספר k, כן איזשהו g ו-k, האם יש כיסוי כוכבים שהוא בגודל לכל היותר k, שמה זה כוכב? כוכב זה בעצם, לפי איך שזה מוגדר פה, זה גרף שנראה מהצורה משהו כזה, כן? שיש לו איזשהו מרכז ולפחות 3 קרניים, 3 קרניים, לפחות 6 יותר, אבל לפחות 3. אז בעצם השאלה היא בהינתן גרף ומספר k, האם אני יכול למצוא k כוכבים כאלה שביחד מכסים את כל הגרף. אוקיי, אז זו השאלה, מה אתם חושבים? איך אפשר להראות, מאיפה מראים רדוקציה ואיך מראים שהיא NP שלמה? דודי, כן. כשאתה קורא לבעיה בשם מאוד דומה לבעיה אחרת, אנחנו צריכים להסיק שאנחנו יכולים לעשות רדוקציה ממנה, או שזה לא... זה אין לי תשובה. אני ניסיתי מוורטקס קאבר, אבל הצלחתי רק שכאילו צריך כוכב של 2, לא של 3. אוקיי, איך אתה עושה עם כוכב של... מה זה של 2? שיש לו 2 קודקודי קרניים? כאילו שיש לו לפחות 2 ולא לפחות 3. אוקיי, איך אתה עושה את זה? כאילו אני שולח בדיוק את אותו קלט, ואז הראיתי שאם אני מקבל כיסוי, אז אני יכול להפוך אותו לכיסוי כוכבים, אם אני פשוט מקסימום מזיז חלק מהקודקודים, נגיד אחד ימינה. זאת אומרת, כי- בערך רדוקציית הזהות מוורטקס קאבר היא... כן, רק צריך לעשות כאילו כמה תיקונים להראות למה אם יש כיסוי, אז יש גם כוכב מסדר 2. אוקיי. אז אוקיי, פה אפשר לחשוב כל מיני אינטואיציות למה הדבר הזה הוא... כן, אז רדוקציית הזהות אולי תעבוד באמת בהגדרה קצת יותר מקלה, אבל אם... צורת החשיבה שלו, אני הייתי מציע לחשוב על זה בעצם, אם לצורך העניין קיבלנו גרף שאנחנו יודעים, כן, לא בהכרח קיבלנו כזה, אבל נגיד היינו יודעים שהגרף, הדרגה המינימלית של קודקוד היא 3. נניח היינו מקבלים גרף כזה. אז במקרה כזה, מה שאני טוען שרדוקציית הזהות תעבוד. כי אז אם יש לי כיסוי קודקודים בגרף שהדרגה המינימלית היא 3, אז זה אומר, מה זה אומר? זה אומר שיש לי איזושהי קבוצה של קודקודים שמכסה את כל הקשתות בגרף. אז אותה קבוצה של קודקודים, אני חושב על הקודקוד שבכיסוי בתור מרכז הכוכב, וכל הקרניים בעצם זה כל השכנים שלו זה הקרניים, אז בעצם אני מקבל כיסוי של כוכבים בגרף הזה. אבל מה עם בעצם, מה עם הקודקודים שבקרניים? ההרגה שלהם לא תהיה שם. הקודקודים שבקרניים, מה הבעיה איתם? הקודקודים שבקרניים עצמם, אז ההרגה שלהם תהיה 1. אם הגרף שקיבלתי, לא כוכב מסוים, הגרף שקיבלתי, אם קיבלתי גרף שאני יודע שהדרגה המינימלית, אני יכול לצייר דוגמה, אבל אוקיי. זה. כאן הדרגה המינימלית היא 3. כן. כן, אז אם יש לי כיסוי קודקודים בגודל 2, נכון? אז אם אני לוקח, רגע, 2, 3. מה הכיסוי המינימלי פה? 3? כאן צריך 3 לדעתי. 2. כן, 3. אוקיי, אז בואו ניקח נגיד... למה אי אפשר לקחת 2 פינות נגדיות? כי יש לך אלכסון. כן, אז הקשת פה לא תהיה מכוסה. לקשתות, אוקיי. אבל אם ניקח פה 3 קודקודים, אז כאן כיסיתי את כל ה... אז זה כיסוי קודקודים בגרף הזה, בגודל 3. מה שאפשר... אז אפשר לקחת כל קודקוד כזה ולחשוב עליו בתור נגיד הקודקוד המרכזי הזה. אז יש פה... רגע, מה עשיתי פה? הדרגה המינימלית? כן. כן, אז הדבר הזה בעצם זה כוכב שהמרכז שלו זה הקודקוד הזה, נכון? זה קודקוד זה כוכב אחד, ועל כל אחד מהקודקודים האלה שצבעתי קודם בירוק, אז למעשה הוא מרכיב איזשהו
כוכב, כן? אין דרישה שהם יהיו זרים הכוכבים האלה. אז בעצם ההבחנה הבסיסית שנדרשה פה בשאלה כל הדבר שמוגדר פה בהרבה מאוד מלל והרבה הגדרות זה בסופו של דבר אותה בעיית כיסוי קודקודים, רק שעבור גרפים שהדרגה המינימלית היא 3. כן? אחרי שהבנו את זה והשתכנענו בזה שבהינתן גרף שהדרגה המינימלית היא 3, למעשה זו שאלת כיסוי קודקודים בגרף. כן, זה הבנו? זה יש שאלות? למה זה נכון? אבל ביקשו שלא יהיה קשתות בין קודקודי הקרניים. במקרה הזה יש. פשוט מוריד אותם בכל אחת מהקבוצות בנפרד. כן, אז אני מגדיר, לצורך העניין, אז אם נקרא לזה, לא יודע, זה קודקודים. רגע. כל כוכב הוא גרף משל עצמו, אתה בוחר איזה קשתות יהיו בו. כן. כן, אז אם זה 1, 2, 3 ו-4, אז S1 שהגדרתי פה תהיה 1, 2, כן, זה בעצם למעשה כל והקשתות, כן, 1, 2, 1, 3, בסדר, וכן הלאה, כן, זה הייתה גם נותן ABC לקשתות, יותר נוח. בסדר, לא משנה, הבנתם את כן. כן, אז זה אולי, אז זה באמת, ההגדרה אולי טיפה מבלבלת, פה כן צריך להבין את ההגדרה, זה לא אבל לפעמים זה לא ככה, לפעמים זה כן יש כיסוי כוכבים אבל אין כיסוי. אבל בגרף כאילו זה לא הדרגה המינימלית היא 3. נכון, אבל כרגע הוא מתייחס רק לדרגה מינימלית 3 פשוט. כרגע אני אומר, אם קיבלנו גרף שבו הדרגה המינימלית היא 3, אז למעשה זו שאלת כיסוי קודקודים באותו גרף. אם השתכנענו בזה, אז בעצם השאלה הופכת להיות, כן, מה הרדוקציה שנרצה לעשות? נרצה לקבל גרף כלשהו, ואם הדרגה, בוא נגיד ככה, היא פחות מ3, אז ליצור גרף שבעצם שאלת הכיסוי שם תהיה אותה שאלה, אבל שהדרגה המינימלית היא לפחות 3. כן, אז בעצם אתה יכול להוסיף 3 קודקודים ולחבר כל אחד לכל הקודקודים המקוריים. כן, בדיוק, אז קיבלנו איזשהו גרף, כן, אז זה הגרף G, אנחנו מוסיפים 3 קודקודים, ובעצם מחברים כל אחד לכל הקודקודים בגרף. אפשר גם לחבר אותם אחד לשני, אני לא יודע. ולהעלות את K ו-K, כן, ואז אז זה G-Tag. רגע, למה לחבר אותם אחד לשני? זה לא טוב. אתה צריך, כאילו, כי אז הכיסוי קודקודים הוא לא כיסוי קודקודים יותר. יכול להיות שזה לא נצרך, האם זה לא טוב? זה לא טוב, כי אתה צריך שלכל קשת תתקיים שאחד מהקצוות שלה בכיסוי. או ששלושת הקודקודים האלה יהיו בכיסוי. בעצם אני לא רוצה לאפשר קודקוד, אני רוצה ששלושת הקודקודים האלה יהיו בכיסוי, ואז בעצם בגרף המקורי יש לי כיסוי בגודל K, בעצם זו המחשבה. אז אוקיי, אז כן, אז קיבלתי גרף G, הוספתי 3 קודקודים, חיברתי את כולם לכולם כזה, וזה גרף G-Tag וזה K-Tag. אז עכשיו מה קיבלתי? קיבלתי גרף שהדרגה המינימלית עכשיו ב-G-Tag היא לפחות 3, ואם יש לי פה כיסוי, וכן, ועכשיו צריך רק לשים לב שאם יש לי כיסוי קודקודים בגרף G בגודל K, אני יכול להוסיף לו את 3 הקודקודים האלה ולקבל כיסוי קודקודים ב-G-Tag, ואם יש לי כיסוי קודקודים ב-G-Tag, אז כאן יש פה איזושהי הבחנה שבהכרח 3 הקודקודים האלה צריכים להיות בכיסוי, ועכשיו מה שנשאר זה אומר שבגרף G יש לי כיסוי קודקודים בגודל K. כן, ואז אותו רק מפה צריך להגיד, אוקיי, אז ואז כל כיסוי, כל קודקוד, אנחנו לוקחים את כל השכנים שלו ומרכיבים מזה גם כוכב. אז זו שאלה שהיא טיפה מאתגרת, אבל ההבחנה העיקרית שבעצם זו שאלת כיסוי קודקודים, רק שהגרף עם דרגה לפחות 3, ואז צריך לעשות את הרדוקציה שתתאים מגרף כלשהו לגרף עם דרגה לפחות 3. איך אני מוכיח את השלב הראשון הזה במבחן? כי צריך להיות מאוד פורמלי, נכון? אז זו שאלה כמה פורמלי צריך להיות, לא צריך להיות מאוד פורמלי, צריך להיות משכנע. השלב הראשון אתה אומר שאם יש לי דרגה מינימלית לפחות 3 אז זה כיסוי קודקודים. כן, ואיך אני מוכיח את זה? אז אפשר, תראה, אני לא דורש מכם הוכחה סופר פורמלית. אם אתה כותב משהו בסגנון שאם קיים לי כיסוי קודקודים בגרף,
אז נרכיב, כן, נסמן את הכיסוי הזה לא יודע, קבוצה C כלשהו, ועכשיו לכל קוד מהכיסוי נרכיב כוכב שאותו קוד הוא המרכז וכל השכנים שלו זה הקרניים, אז זה כוכב כי אנחנו יודעים שהדרגה המינימלית היא לפחות 3, והדבר הזה בהכרח מכסה את כל הקודקודים והקשתות כי נתון שהתחלנו מכיסוי. אז זה איזשהו הסבר שהוא יחסית במילים, אבל הוא די משכנע בסופו של דבר. ואת הגרירה השנייה, כאילו, שאם יש כוכב בדרגה מינימלית 3, אז אם יש כוכב בגודל לפחות K, אז יש כיסוי קודקוד. כאילו שהמרכזים אז הם יהיו הכיסוי, כן. אז פשוט זה הכיוון הקל, כן? אם אתה מסתכל על כוכב, כן, כן, כן. קח את המרכז של להיות הקודקוד, אז בפרט הוא מכסה בדיוק לפחות את כל הקשתות שהיו בכוכב. למה שלושת הקודקודים חייבים להיות בכיסוי, בהינתן ויש כיסוי? למה הם חייבים להיות? כי אם אני לא לוקח את אחד מהם, למעשה אני חייב לקחת את כל השכנים שלו, נכון? כן, אבל אתה יכול לקחת נגיד רק את שניהם, כאילו רק שניים מהם. אבל נגיד לקחתי את שני אלה, אז הקודקוד הזה יש לו קשתות לכל הקודקודים בגרף. זה נכון שזה יחסה לי את הקשתות ביניהם, אבל את כל הקשתות האלה, כדי לחסות את כולם אני חייב לקחת את כל הקודקודים המקוריים בגרף. אז אם הגרף מכיל יותר ומה אם לוקחים את כל הקודקודים המקוריים בגרף? מה זה? מה אם לוקחים את כל הקודקודים המקוריים בגרף? אז אם יש לי יותר לא יודע, K קודקודים בגרף, כי אם בגרף יש לי K קודקודים, אז ברור שהתשובה היא כן, כן, זה מקרה מנוון, ברור שאני יכול לקחת פשוט את כל הקודקודים וזה כיסוי קודקודים. מראש השאלה מתחילה להיות מעניינת רק כאשר יש לי ש-K הוא איזשהו מספר שהוא קטן ממספר. זהו, אבל אז במקרה כזה זה כאילו לא יעבוד, האלגוריתם. אז צריך להתייחס גם למקרים מנוונים. בוא נגיד ככה, לא הייתי מוריד על זה נקודות, כן, כי מראש השאלה בכלל לא מתחילה, אם K הוא בוא נגיד גדול ממספר הקודקודים בגרף או שווה מספר הקודקודים בגרף, השאלה בכלל לא מתחילה. השאלה מתחילה כשאין גדול מ-K, אז זה כן, כל השאלה כשמספר הקודקודים הוא גדול מ-K אחרת, אין בכלל שאלה. אז האם, בכל המקרים, כן, האם להתייחס בדיוק למקרה שהשאלה בכלל לא מתחילה, לא עשינו את זה, אז גם אני לא דורש מכם לעשות את זה, כן, זה המקרים המנוונים, תשובה מלאה כן, צריכה להתייחס לזה, לא הייתי מוריד לזה נקודות. תודה. אוקיי, עוד שאלות על זה? אוקיי, אז בוא נעבור לשאלה הבאה. אוקיי, להוכיח, להפריך או להראות שקילות לשאלה פתוחה אם P עם גישת אורקל ל-NP שווה ל-NP, עם גישת אורקל ל-NP חיתוך co-NP. אני חושב שאם הייתה לכם אפילו, אוקיי, זו שאלה קלאסית כזאת, אם היה לכם משהו לדומה אפילו, אני לא יודע. אוקיי, יש פה מישהו שרוצה שנעבור על השאלה הזאת? כן, אני אשמח. אוקיי, אז גם פה, כן, אז השאלה פה היא כאילו קצת טריקית, קצת מאתגרת, כי מצד אחד כאן יש לי אלגוריתם דטרמיניסטי, כאן יש אלגוריתם לא דטרמיניסטי, מצד שני גישת אורקל פה היא... אורי, אתה מצליח להתרכז ככה? ופתאום קולט את ה... כן, אני כבר רגיל לזה. אוקיי, אז יש כאן גישת אורקל ב-NP, שזה כאילו נותן לי מצד אחד יותר כוח, וכאן יש לי גישת אורקל לחיתוך של NP ו-co-NP. אז האם זה שווה, האם זה לא שווה, האם זה שקילות של הפתוחה, אוקיי, אז בואו שוב נגיד, מה אתם חושבים? אם עושים NP, עם גישה ל-NP חיתוך co-NP, אז זה ממש שווה ל-NP, הימני. כי אתה יכול לסמלץ שאלה למחלקה הזאת, נניח אם אתה ניגש לזה בעיה S, אז עם S ועם S משלים, לשאול האם אתה שייך או לא שייך. אז בעצם כל ההבחנה פה זה ש-NP עם גישת אורקל ל-NP חיתוך co-NP למעשה שווה למחלקה NP. אז ההכלה בכיוון מימין לשמאל זה ברור, כן, שהיא מוכלת. ההכלה משמאל לימין, אז כאן ראיתם בעצם את זה, ראיתם את זה אפילו בכמה דברים. הייתה הוכחה בהרצאה שעשיתי משהו בסגנון, שאם יש לי בעיה שיש רדוקציית קוק, כל בעיה
כי אם יש בעיה ב-NP חיתוך co-NP, שיש רדוקציית קוק מכל בעיה ב-NP אליה, משהו כזה, אז NP שווה ל-co-NP. עשיתי איזה משהו בסגנון שאני יכול בעצם לקחת את כן, העיקרון היה שבעיה שנמצאת בחיתוך, אז יש לי עדות גם לקלטים שהתשובה היא כן, גם לקלטים שהתשובה היא לא, ולמעשה אז אני יכול כאילו להחליף את גישות האורקל האלה בעצם באלגוריתם שמנסה לוודא שהתשובה היא כן, או שמנסה להשתכנע שהתשובה היא לא, ורק אז ממשיך כשהוא משוכנע מה התשובה, למעשה אני יכול להראות שכשהתשובה היא כן, אז יש לי איזשהו מסלול השתכנעתי בכל השאלות לאורך הריצה, ולמעשה זו ההבחנה בעצם העיקרית, כן, שה-NP משת אורקל NP חיתוך co-NP שווה ל-NP, כן, זה כל אחרי שהוכחתם את הדבר הזה, וזה גם, ראיתם משהו דומה בהרצאה, ראיתם משהו דומה גם בתרגול, אני חושב שעשינו משהו כזה, ואז בעצם השאלה האם P עם גישת אורקל ל-NP שווה ל-NP, כן, זו בעצם השאלה. זה לא לפי ההיררכיה, שכל סיגמה K זה, אם גישות ל-NP זה סיגמה K ועוד אחת? כן, אז במילים אחרות זה השאלה אם, כן, מה זה המחלקה הזאת? המחלקה הזאת זה כל הבעיות שיש רדוקציית קוק לאיזושהי בעיה ב-NP, נכון? אז בעצם השאלה בעצם היא האם NP סגורה לרדוקציית קוק. אז בעצם השאלה הזאת במילים אחרות זה השאלה האם NP סגורה לרדוקציית קוק. זה שקול ל-NP שווה co-NP, לא? כן, נכון, כי מכל בעיה, אז מה אנחנו יודעים שמכל בעיה יש רדוקציית קוק למשלימה שלה, אז אני יכול לקחת בעיה, לא יודע, את סאט נגיד, ולהראות שיש רדוקציית קוק למשלימה שלה, או מהמשלימה של סאט לסאט, כן, אז הדבר הזה זה אם ורק אם למעשה NP שווה ל-co-NP, כן, אז זה ברור שזה גורר ש-NP שווה, אם NP סגורה לרדוקציית קוק אז זה גורר ש-NP שווה ל-co-NP, זה פשוט כי יש רדוקציית קוק מכל בעיה למשלימה שלה, ומהצד השני, אם NP שווה ל-co-NP אז כל ההיררכיה קורסת ל-NP, ואז בפרט בעיה שיש רדוקציית קוק ל-NP, כן, הדבר הזה הרי מוכל ב-NP עם גישת אורקל ל-NP, שאנחנו יודעים שזה שווה לסיגמה 2. אז אם NP שווה ל-co-NP, כל הדבר הזה קורס לסיגמה, אז קורס ל-NP, ובפרט גם סיגמה 2 ששייכת, מוכלת ב-NP. למה NP בחזקת NP חיתוך co-NP זה NP? אוקיי, אז כאן זה העיקר, כן, זה עיקר ההוכחה שצריך להוכיח פה. אחרי שהוכחתם את זה, אז כל השאר זה כבר נובע די ישירות במשפטים שראיתם. למה זה? אז כאן אתם בעצם, הרעיון דומה מאוד לאותו משפט שהוכחנו בהרצאה, שאם יש בעיה ב-NP חיתוך co-NP, אוקיי, אני לא יודע, זה לא משנה המשפט, העיקרון זה שאם יש לי בעיה שנמצאת פה בחיתוך, ויש לי אלגוריתם לא דטרמיניסטי, כן, מה, אוקיי, בוא נעשה את זה רק, אולי חלק קטן מזה לפחות, הסקיצה של זה, אם יש לי איזושהי בעיה ששייכת למחלקה הזאת, אז מה זה אומר? זה אומר שקיימת איזושהי, לא יודע, S-Tag ב-NP חיתוך co-NP, כך ש S שייכת ל-NP משת אורקל ל-S-Tag. אז יש לי אלגוריתם לא דטרמיניסטי עם גישת אורקל ל-S-Tag שיודע להכריע את S, ו-S-Tag היא ב-NP וב-co-NP. אז אם S-Tag היא ב-NP וחיתוך co-NP, אז יש לנו, אנחנו יודעים ש-S-Tag היא ב-NP ו-S-Tag משלים היא ב-NP. אז יש אלגוריתמים לא דטרמיניסטיים עבור S-Tag ו-S-Tag משלים. ועכשיו מה שכל מה צריך לעשות זה כדי להכריע את S, אני אריץ את האלגוריתם הלא דטרמיניסטי עם גישת האורקל, וכל פעם שהוא ניגש לאורקל, אז לאלגוריתם שאני עכשיו בונה אין אורקל, אבל מה שאני אעשה, אני אפעיל את האלגוריתם שמכריע את S-Tag, אני אפעיל את האלגוריתם שמכריע את S-Tag משלים, אם אחד מהם מחזיר לי כן, אז אני יודע בוודאות שהתשובה היא, אם האלגוריתם שמכריע את S-Tag יחזיר כן, אני יודע בוודאות שהתשובה היא שהקלט שייך ל-S-Tag, ואם האלגוריתם שמכריע את המשלים מחזיר לי כן, אני יודע בוודאות שזה לא שייך ל-S-Tag, ואז אני יכול להמשיך בהתאם לפי
איך שהאלגוריתם ממשיך, כן, עם הגישה לאורקל, וככה לאורך כל הריצה. בסוף אם השתכנעתי לאורך כל השאלות של האורקל והגעתי לסוף אני מחזיר את התשובה שלו, ואם איפשהו באמצע שני האלגוריתמים יחזירו לי 0 אז אני מחזיר גם 0. כן, עשינו משהו, אפילו כמה פעמים אני חושב שעשינו משהו מאוד דומה לדבר הזה, ואז נשאר רק להראות, כן, שאם התשובה היא כן אז יש ריצה שמחזירה כן, ואם התשובה היא לא אז בכל הריצות האלגוריתם שרגע הגדרנו יחזיר לו. בסדר? יש איזה שאלות? אבל ההבחנה הראשונית, לשים לב שזה שקול ל-NP זה כבר כאילו, איך זה משהו שהיה נראה לך כאילו יותר ברור? זה לא יותר ברור, זה עיקר השאלה. עיקר השאלה זה ההבחנה הזאת, זה ההבחנה שכתבתי פה בהתחלה. כתבתי את זה במשפט אחד, אבל זה עיקר השאלה, עיקר ההוכחה זה הדבר הזה. אני חושב, כן, עכשיו, הדבר הזה גם היה לכם, שוב, וזה אולי מדגיש את הרעיון זה רעיון שהשתמשנו בו כמה פעמים במהלך ההרצאות ארגונים, אז אם הבנתם את הרעיון הזה, אז להוכיח את ההבחנה הזאת זה אמור להיות יחסית קל, או לשים לב אליה זה אמור להיות יחסית קל. אני חושב, אני לא בטוח שבאותה שנה, בשנה שעברה גם אפילו היה תרגיל בית להראות את הדבר הזה, ואז בכלל כאילו זה היה אמור להיות יחסית פשוט. אבל כן, זה עיקר השאלה, אחרי שהוכחתם את זה אז כל ההמשך כבר הוא יחסית נובע ישירות במשפטים, אין פה משהו קשה. וזה שזה מוכל בסיגמה 2 זה מיותר, נכון? כאילו זה לא באמת חלק מה. זה כדי להראות את הכיוון השני, כי אם NP שווה ל-NP, למה NP סגורה לרדוקציית קוק? איך אתה מראה את זה? אז P בחזקת NP שווה לסיגמה 2. אז זה מוכל, כן, ככה הראינו כשהגדרנו בכלל את ההגדרה השקולה של ההיררכיה הפולינומית, אז איפשהו, טוב, בסדר שאתם לא זוכרים, אבל המוטיבציה הייתה בעצם למצוא איפה נמצאות בעיות שיש להן רדוקציית קוק לבעיה ב-NP, ואז הראינו שהן נמצאות ברמה אחת מעל בהיררכיה. אז אם יש לי בעיה ששייכת למחלקה הזאת, למעשה היא גם שייכת לסיגמה 2, ואם ההיררכיה קורסת ל-NP אז היא גם שווה ל-NP, כן, משהו בסגנון הזה. בסדר, עוד שאלות על זה? שאלה הבאה. אוקיי, אז כאן השאלה אם הגרתי כאן איזושהי בעיה וצריך להראות שהיא NL קשה, כן? לא NL שלמה, לא צריך להראות שהיא ב-NL, צריך להראות רק שהיא NL קשה. ומה הבעיה? האם יש בגרף מעגל? אוקיי. אני פתרתי עם רדוקציה מאסטיקון ויצרתי כאילו V שכבות שכל אחת יכולה לעבור שכבה הבאה אם כאילו יש קשת כזו, והיחיד שיכול לחזור כאילו להתחלה בשביל ליצור מעגל זה רק כאילו T. כן, אז זה הפתרון הקלאסי, וגם פה זה מאוד דומה לשאלה שהייתה לכם בתרגיל הבית, היה לכם, הגדרתי לכם איזושהי בעיה עם גרף ממוין או משהו כזה, אני לא בטוח איך פתרתם את השאלה הזאת, אבל אותה רדוקציה שפותרת את השאלה עם גרף ממוין, זו אותה רדוקציה גם פה, זה בעצם הגרף, בהינתן איזשהו גרף, ליצור גרף של שכבות, כן, אז יש לנו את השכבה, כן, כאן יש לנו את הגרף המקורי, וגם כאן יש את הגרף המקורי, כן, הם אמרו להיות באותו קודם, והקשתות במקום שהם יהיו בתוך הגרף הן רק הולכות בין השכבות. אז בהכרח בגרף הזה אין מעגל, כן, זה גרף שהולך רק למעלה בשכבות, ואם יש לי פה את העותק של הקודקוד S ואיפשהו פה יש לי את העותק של הקודקוד T, אז אני מוסיף עוד איזושהי קשת כזאת, ואז הדרך היחידה בעצם שבגרף החדש הזה יהיה מעגל זה רק אם יש לי מסלול בגרף המקורי מ-S ל-T. זה בעצם כל הרעיון פה בשאלה הזאת. צריך גם להוסיף קשתות מ-T לעצמו כאילו בשכבות, כדי שאם המסלול יהיה קצר יותר זה יעבוד. אז אפשר מ-T לעצמו, אפשר מכל קודקוד לעותק שלו בגרף הבא. לעשות מ-T לעצמו פשוט עושה את זה יותר נוח להוכיח
בכיוון אוקיי, השני. איך שנוח, בסדר, אבל העיקרון זה העיקרון, זה אותו העיקרון גם של השאלה עם הגרף הממוין, זה בערך אותה רדוקציה פחות או יותר שכבר עשיתם אותה, כן? אז רק למה צריך מ-T לעצמו? כי אם הייתי עושה רק לשכנים, אז יכול להיות שהייתי מגיע איפשהו, הייתי מגיע ל-T נגיד פה, אבל לא היה לי איך להמשיך ל-T האחרון. בין העותקים, אוקיי, בסדר. תודה. אוקיי, אז אני מניח שאלה יחסית קלה לפחות מבחינתכם. בשאלה הקודמת, אין דרישה אבל שהזיכרון פה הוא לא יותר מלוגריתמי. אז הזיכרון של מה, כן? אנחנו מסתכלים על בניית הרדוקציה, כמה זיכרון אני צריך כדי... זיכרון הכוונה לסרט העבודה, כן? כמה אני צריך לשמור על סרט העבודה כדי לעשות את הדבר הזה. הפלט זה נכון, הפלט של הרדוקציה הוא יהיה גדול, הוא יהיה פולינומי, אבל הזיכרון שאני נדרש כדי לחשב את הרדוקציה למעשה, אני לא צריך הרבה, כי אני צריך לעבור על הגרף מספר פעמים ופשוט להעתיק את הקודקודים כמו שהם לסרט הפלט, ואז אני צריך לעבור על הקשתות ורק לעשות, אוקיי, אפשר לחשוב בדיוק כמה צריך, אבל מספר המשתנים, מספר המצביעים שאני צריך בשביל לחשב את הרדוקציה הוא מספר קבוע של מצביעים כלשהם לגרף המקורי. אז להראות את הרדוקציה הזאת הייתי יכול לעשות מספר קבוע של מצביעים, זה הדרישה? אם יש לי מספר קבוע של מצביעים, אז הזיכרון שאני צריך הוא לוגריתמי. וכמה שכבות עשיתם ברדוקציה הזאת? כמספר הקודקודים בגרף, אוקיי. זה הדבר המתבקש. בסדר? אוקיי. כן, תודה. אוקיי, כאן יש שאלה בפני עצמה אולי היא קצת קשה, אבל בהינתן זה שעשיתם את תרגילי הבית, אז היא אמורה להיות שאלה יחסית פתירה, או לא יודע אם קלה, אבל לא קשה במיוחד. אוקיי, לפני שאני מתחיל, אנחנו רוצים לעבור עליה? כן, אני אשמח. אוקיי, אז כאן הגדרתי שתי מחלקות, כן, זה לא המחלקה BPP, זה רק PP. מה ההבדל? זה שאין לנו כאן bound, זה לא bounded error probabilistic polynomial, אלא רק probabilistic polynomial, לא משנה השמות, כן, פשוט הגדרתי פה איזה שהן מחלקות. מה ההבדל בין המחלקות? ההבדל הוא שכאן במחלקה הראשונה, המחלקה השנייה היא יותר פשוטה לראות, כן, לכל קלט ההסתברות שהאלגוריתם מחזיר תשובה נכונה היא גדולה ממש מחצי. במחלקה הראשונה, אז כשהתשובה היא כן, אז כן, ההסתברות צריכה להיות כמו כאן גדולה ממש מחצי, אבל כאן כשהתשובה היא לא, ההסתברות צריכה להיות גדולה שווה מחצי, כן? כל ההבדל זה בעצם בחלק הזה. כשהתשובה היא לא, כאן זה גדול שווה חצי, יכול להיות בדיוק חצי, וכאן זה חייב להיות גדול מחצי. זה כל ההבדל, והשאלה היא האם זה אותה מחלקה, האם זה לא אותה מחלקה, או זה שקול לשאלה פתוחה. בעצם שאם הוא בא להחזיר 0 אז להריץ עוד פעם או משהו, לא? זאת אומרת, אפשר להוכיח שזה שווה. כאילו PP2 מוכל ב1 זה די פשוט, נכון? פה, 2 מוכל ב1 זה פשוט, כן, 2 מוכל ב1 כי האלגוריתם הזה פשוט... זהו, ואז בשביל 1 מוכל ב2, אז אם הוא בא להחזיר, אם A מחזיר 1 אז תחזיר 1, ואם A בא להחזיר 0 אז אולי תריץ עוד פעם. רגע, דווקא איפה שהסתבכתי עם השאלה זה ב2 מוכל ב1, כי אני לא ממש מסכים שההכלה היא כזאת טריוויאלית. כי ברגע שאתה מוסיף את הנתון ש-X שייך ל-S, למשל, אז זה כאילו זה משנה את ההסתברות. כאילו, כשיש לך הסתברות מותנית, זה שונה מההסתברות בלי ההתניה הזאת. אתה אומר, התנאי הזה. כן, כי נגיד תחשוב שיש לך ב-S, יש לך המון איברים ב-S, שהוא כמעט כל המרחב,
ואז שם ההסתברות היא תהיה גבוהה, אבל ב-S משלים זה תהיה הסתברות שקטנה מחצי, שהיא תהיה רבע, אז בשקלול שלהם ההסתברויות יהיו גדולות מחצי. זה לא משנה מה המרחב שלי, זה נכון לכל x בפני עצמו. לא, אם יש לך ההסתברות שהתשובה נכונה גדולה מחצי, אז אני חושב שזה לא בהכרח אומר שההסתברות של הפיצול שלהם שניהם יהיו חצי. הוא אומר אבל שלכל x התשובה היא נכונה בהסתברות גבוהה מחצי, כלומר גם ל-x ב-s וגם ל-x לא ב-s, לא על כל המרחב. הדבר, לא הכוכבית הזה שקול x ב-s גורר שההסתברות ש-a על x יחזיר 1 גדול מחצי, ו-x לא ב-s אוקיי. גורר שההסתברות ש-a על x יחזיר 0 גדולה מחצי. אני טוען שזה שקול, כן? זה אמור להיות חלק כן, אוקיי. בגלל שזה לא תלוי במרחב כמה x'ים יש, זה נכון לכל x בפני עצמו, אז אם ההסתברות תשובה נכונה היא לפחות חצי, אז שהתשובה היא אמורה להיות כן, ההסתברות לכן היא לפחות חצי, כשהתשובה אמורה להיות לא, ההסתברות ללא היא לפחות חצי, או גדול ממש מחצי, כן? ואז אם יש לי אלגוריתם שעונה לתנאים האלה, אז בפרט הוא גם עונה לתנאים האלה. אוקיי. אז זה החלה, זה מראה שזה מוכל וזה, כן, השאלה המאתגרת זה בכיוון ההחלה בכיוון השני. אני כאילו פתרתי את זה ועשיתי אמפליפיקציה של pp1 לשלושת רבעי, ואז כאילו הגדרתי אלגוריתם שמחזיר בהסתברות שליש 0, ואם לא אז הוא מחזיר את מה ש-AX אמרה, ואז אם מותנית זה כאילו מסתדר. אז כאן השאלה אם אתה יכול לעשות אמפליפיקציה, כן? האמפליפיקציה שלמדנו עליה לפחות היא הניחה שלכל קלט רוב הארצות יחזירו את התשובה הנכונה. ואז שיפרתי כאילו רק את x ב-s, את x לא ב-s לא שיפרתי. אוקיי, ואז מה? ואז אני אמרתי, תגריל 0 או 1 בהסתברות 2/3 ל-1, אבל אם יצא 0 אז... איך אתה יכול לשפר את x ב-s? אתה יודע שזה גדול מחצי, אתה לא יודע בכמה, יכול להיות שהוא גדול במשהו מאוד קטן מחצי, נכון? כדי לעשות אמפליפיקציה ובזמן פולינומי אנחנו צריכים שזה יהיה גדול, זה גם הראיתם בתרגיל בית, צריך שזה יהיה לפחות משהו פולינומי מעל החצי. אתה כאילו אומר שיכול להיות שהוא בחצי ועוד 1/2 בהם או משהו כזה? כן. איזה בעיות פתוחות יש באלגוריתמים הסתברותיים? מה ראינו באלגוריתמים הסתברותיים? ראינו הרבה דברים. האם RP שווה RP? זו שאלה פתוחה. האם BPP מוכל ב-RP? זו שאלה פתוחה. האם BPP מוכל ב-NP? האם NP מוכלת ב-BPP? מה הבעיה הראשונה שאמרת? אם RP שווה ל-co-RP? אוקיי. כן, חוץ מההחלות שהראינו בגדול כמעט הכל שם זה שאלות פתוחות. אתה יכול לכתוב אתה יכול נגיד להניח S ב-PP1 ואז לכתוב שההסתברות שתהיה תשובה נכונה, אתה יכול לחלק אותה לפי התניות, כאילו זה יהיה סכום של ההסתברות שהתשובה הנכונה בהינתן ש-X ב-S כפול ההסתברות ש-X ב-S, ואז ככה לעשות גם ל-X שונה מ-S, ואז... X ששייך ל-S, כאילו לכל X מתקיים הדבר הזה בפני עצמו, אז... לא, מה ההסתברות נגיד ש-AX שווה 1 בהינתן ש-X הוא ב-S, זה גדול מחצי, לא? מה ההסתברות בהינתן ש-X ב-S? בהינתן ש-S ב-PP1. אם X ב-S, אז ההסתברות גדולה מחצי. אז זאת אומרת שאני מסתכל, אוקיי. ואז אתה יכול לפצל את זה לפי החוק של ההתניות, שאתה מפצל את ההסתברות בהינתן AX שווה 1 כפול ההסתברות של X לא, בהינתן X שייך ל-S כפול ההסתברות ש-X שייך ל-S,
ואותו דבר ל-X שונה מ-S, ואז אוקיי, אתה אבל יכול מה זה להגיד X שייך ל-S? זה משהו שהוא לא, אתה לא מבין לקבל זהו, אז באופן אנחנו לא אבסולוטי. יודעים אותו, אבל אנחנו יכולים להגיד שזה גדול ממש מחצי כפול ההסתברות ש-X שייך ל-S, ועוד חצי כפול ההסתברות ש-X לא ב-S, ואז זה גדול ממש מחצי, ואז זה שווה חצי. אוקיי, לא בטוח קראתי לעשות, זה... כן, אני יכול לנסות לכתוב ולראות, כאילו תכתיב לי ונראה את זה, אבל יש פתרון שהוא יחסית פשוט פה, כי מבחינת אולי ההוכחה הפורמלית תהיה קצת מאתגרת, אבל הפתרון פה, הרעיון הוא מאוד דומה למה שכבר עשיתם, אני מניח שעשיתם בתרגיל בית. להכניס פה הסתברויות ש-X ב-S או X לא ב-S, נכון שאתה יכול להגיד שזה... לא, אתה לא מכניס אותם, אתה חוסם, כאילו, אתה לא מכניס אותם לזה. גם אתה לא צריך לחסום את לחשב. זה בגדול מ-0 או קטן מ-1, אתה לא יודע. לא, אתה יודע אבל שהסכום שלהם זה 1. אפשר להריץ אבל אולי את המכונה מפי אחד, ואז אם היא מחזירה 1 אז להחזיר 1, ואם היא רוצה להחזיר 0 אז להטיל מטבע בין 0 ל-1 ולהחזיר את מה אז שצריך. זה הפתרון הפשוט, כן, זה בעצם, אפשר לחשוב על זה פשוט או לא פשוט, אבל בעצם מה שאנחנו, כאילו מה שנתון לנו זה שכש... אני אכתוב את זה, אם אני מסתכל על איזשהו ציר בין הסתברות 0 ל-1, אז, ואיפשהו פה זה האמצע, החצי, אז כש-X הוא, בוא נגיד, לא ב-S, כש-X הוא כן ב-S, אז הדבר הזה נמצא איפשהו פה. כש-X לא ב-S זה נמצא יכול להיות גדול שווה פה. אז אם אני אעשה איזשהו שיפט לכל ההסתברות, או לכחול אני אזיז אותו טיפה ימינה, ובעצם את האדום הזה טיפה שמאלה, ופגש פה באמצע, אז שניהם יהיו גדולים מהחצי. כן? בעצם כל הרעיון פה זה איכשהו, אני מגדיל את ההסתברות של ה-0 על חשבון ההסתברות של ה-1, ואז בעצם שניהם יהיו גדולים מחצי, כן? זה כל הרעיון שצריך לעשות פה. אז בעצם אני רוצה להוסיף איזושהי הסתברות להחזיר 0, בלי תלות בשום דבר. זאת אומרת, תתחיל מלהחזיר 0 בהסתברות מאוד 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 קטנה, ואז תעשה את מה שהיית אמור לעשות, כן? ומה שזה אמור לעשות, זה יקטין טיפה את ההסתברות של ה-1, יגדיל טיפה את ההסתברות של ה-0, אבל שניהם עדיין יהיו גדולים מחצי, כן? זה בעצם הרעיון פה. זה דומה למשהו שעשיתם, אני חושב, בסעיף האחרון של התרגיל האחרון, זה היה גם משהו בסגנון הזה, אתם מחזירים 1 בהסתברות מאוד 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 קטנה, ואז עושים את מה שהאלגוריתם עשה, או משהו בסגנון הזה, כן? זה כל הרעיון שיש פה. אז איך עושים את זה? אז ההבחנה היא איפה הקו האדום הזה נמצא, כן? בכמה הוא גדול מחצי, אז בגלל ש-A הוא פולינומי, כן, A, האלגוריתם הוא פולינומי, אז קיים איזשהו פולינום P שחוסם את זמן הריצה. ולכן כאשר... למה אי אפשר לעשות אבל כמו שאני אמרתי, זה לא יוצא פשוט יותר? זה מה שאתה אמרת. אמרתי קודם להריץ את A, ואז אם הוא מחזיר 1 פשוט להחזיר 1, ואם לא אז להטיל, לא בהתחלה להטיל, כאילו לא בהתחלה להגריל ואז להריץ, קודם להריץ את A. זה משנה. זה לא יוצא יותר פשוט כי אז לא צריך למצוא את המרחק הזה, פשוט אם זה 1 זה כבר יחזיר 1, ואם זה... בעצם אבל צריך שאם זה יהיה 1, אם זה לא ב-1 אז להגדיל את האופציה שזה יחזיר. אז הפוך, אם זה להגריל קודם, אם יוצא 0 אז להחזיר, ואם יוצא 1, לא, אולי זה לא יעבוד. למה אתה רוצה להקטין את האדום? אני לא רוצה להגדיל, אני רוצה להגדיל את הכחול, כן? אז רועי פה מנסה להציע להגדיל את הכחול בלי להקטין את האדום, זאת אומרת שהוא לעשות את זה בצורה מותנית או משהו כזה. אני טוען שאפשר לעשות בעצם לכל X, בלי תלות בהאם התשובה היא כן או התשובה היא לא, להגדיל קצת את הכחול, ממש ממש קצת, אז זה יקטין את האדום, כי אני עושה את זה בלי תלות בשאלה האם התשובה היא כן או לא, אז אם אני מגדיל טיפה והסכום שלהם אמור להיות 1 או משהו כזה, אז אם אני מגדיל את הכחול אני בהכרח אקטין טיפה את האדום, אבל אם אני אקטין אותו מספיק מעט,
אז שניהם עדיין יהיו מעל החצי, כן? זה בעצם, יכול להיות שאפשר לעשות את זה בצורה יותר פשוטה ואיכשהו לעשות פה איזושהי התניה או משהו כזה. אני מראה לכם איזשהו פתרון, כן? יכול להיות שאפשר איכשהו לשפר את ה... אבל הרעיון זה אוקיי, מה שבעצם ההבחנה הבסיסית פה, שאם התשובה היא כן, אז ההסתברות שהאלגוריתם מחזיר 1 היא גדולה שווה מחצי ועוד 1 חלקי 2 ב-p של x. אז למה זה נכון? כי יש לי לכל היותר 2 ב-p של x ריצות אפשריות, נכון? אם זה אלגוריתם שעושה p של x צעדים, אז יש לי בכל צעד הוא עושה איזושהי בחירה, זה חסם על מספר האפשרויות, מספר הבחירות שיש, ואז אם יש לי יותר מחצי שמחזיר כן, אז הדבר הבא שיכול להיות גדול מחצי זה משהו, זה חצי ועוד 1 חלקי 2 ב-p של x. אז אם אני אגדיר אלגוריתם שמה שהוא עושה הוא פשוט, כן, אז נגדיר אלגוריתם A-tag שבשלב הראשון זה החזר 0 בהסתברות 1 חלקי 2 ב-p של x, ואחרת אחזר את מה שמחזיר A על x. אז פשוט לקחת את האלגוריתם המקורי A וזה A tag על x. לקחת את האלגוריתם A פשוט להחזיר איזושהי, להגדיל את ההסתברות של ה-0. זה בעצם, זה במשהו ממש ממש קטן. אז זה האלגוריתם, צריך לעשות פה את החישוב, והחישוב פה יוצא שכשהתשובה היא כן, אז ההסתברות של להחזיר כן זה עדיין יוצא משהו מעל החצי, כן? זה משהו בסגנון של כש-x ב-s, אז הדבר הזה, כן, ההסתברות ש-a-tag מחזיר 1 היא משהו כמו 1 פחות 1 חלקי 2 ב-p של x, כן, זה ההסתברות שהוא לא החזיר 0 בצעד הראשון, ואז כפול חצי ועוד 1 חלקי 2 ב-p של x. הדבר הזה גדול מחצי, אפשר לפתוח את זה, לראות שזה גדול מחצי. הדבר הזה גדול מחצי, וכשהתשובה היא לא, אז ההסתברות שהוא מחזיר 0, תג על x מחזיר 0, אז אמור להיות משהו גדול מחצי, גדול שווה חצי, ועוד משהו מאוד מאוד קטן, ואיכשהו זה גם יוצא, כן, אפשר לעשות את החישוב הזה, אבל זה גם יוצא גדול מחצי. הגדלנו קצת, זה הגיוני שזה יגדיל טיפה מעל החצי, ואת השני זה לא יקטין יותר מדי. זה כל הרעיון, יכול להיות שיש עוד דרכים לפתור את זה, אבל זה הדרך, והיא גם מאוד מזכירה מה שעשיתם בתרגיל בית, מהבחינה הזאת של באיזושהי הסתברות קטנה להחזיר כן או משהו כזה, ואז את השאר לעשות כמו שהאלגוריתם המקורי עשה. ואם למעלה זה היה עם גדול שווה בשניהם, אז אי אפשר היה לעשות את זה, נכון? נכון, אם זה גדול שווה בשניהם, אז זה גם משהו שהיה לכם, אני חושב, בתרגיל בית, אז זה כבר גם בעיות לא קריאות אפשר להכריע באלגוריתם הזה. זה כאילו ה-BPP חצי. כן, בדיוק. אוקיי. יש סיבה אי פעם לשחק עם האלגוריתם עצמו ועם נגיד העדויות שלו וזה? זאת אומרת, כי כאילו נגיד פה עלה לי רעיון שלא עובד מן הסתם, אבל היה איזשהו רעיון כאילו נגיד להוריד אחת כאילו נגיד יש חצי מהעדויות פותרות את הזה של a שווה 0 והחצי השני לא פותרות, אז פשוט להוריד אחת מהעדויות שלא פותרות וליצור אלגוריתם חדש a שכאילו העדויות האלה מתאימות לו, ואז להוכיח שהאלגוריתם האלה שקולים. אתה אומר עדויות, אתה מתכוון, מדובר פה על ריצות. כן, כאילו ריצות, כן, אבל כאילו מתייחס לזה כאילו זה עדויות. כאילו העדות אומרת מה האלגוריתם עושה בריצה הזאת. ואיך אתה מוריד איזושהי, כאילו איזה עדות אתה מוריד, איך אתה יודע מה להוריד? אחד מהעדויות אז זהו, אז זה לא עובד פה ספציפית, כי לכל אחת יש עדות שונה יכול להיות, ויכול להיות שתוריד את רוב העדויות, אבל יש מצב שאי פעם זה רעיון כאילו טוב, שיעזור? או שזה לא נראה לך... אם יש מצב שאי פעם זה יעבוד, כן, יש מצב. טוב, הבנתי. מה בעצם שההסתברות תהיה גדולה שווה חצי ב-1 חלקי 2 ב-p של x לפחות? שוב, מה? אמרת שאם x גדול שאם x ב-s, אז ההסתברות ש-x תחזיר 1 היא לפחות חצי ועוד 1 חלקי 2 ב-p של x. למה זה כאילו נכון? כי
מספר הצעדים שהאלגוריתם עושה הוא משהו פי של x, נכון? זה מספר הצעדים שהוא עושה. אז אם ככה, אז מספר הריצות האפשריות זה 2 בפי של x. אז אם יש לי יותר מחצי ריצות שמחזירות תשובה של 1, אז זה יכול להיות משהו כמו, כאילו, המספר הריצות הכי קרוב מעל החצי הוא חצי ועוד 1 חלקי 2 בפי של x, כן? עוד ריצה אחת מתוך ה-2 בפי של x ריצות אפשריות. תודה. יש לי שאלה אבל אחרת. כאן יכולנו לבטל את הגדול ממש, כאילו להפוך את זה, בגלל שזה גדול ממש, אז יכולנו לקחת את ההפרש הזה של 1 חלקי 2 בפולינום. אבל נגיד, וחצי אנחנו יודעים ש-b חצי אפשר גם להכריע איתו בעיות לא קריאות, אבל נגיד הייתי מחליף הכל לשני שליש, ו-p2 היה גדול ממש, ואחד היה גדול שווה משני שליש בשניהם. זאת אומרת, את pp2 להשאיר כמו שהוא, ואת זה לא, את הכל עם שני שליש, אבל פשוט עם שני שליש, וגדול שווה בלמעלה וגדול ממש בלמעלה. פה גדול שווה שני שליש, פה גדול ממש משני שליש. כן. אז זה לא פשוט אמפליפיקציה רגילה שעשינו? כאילו, למעלה שניהם גדול שווה, אז אפשר להראות שזה שקול? אז זה לא, ראינו הרי שעם שני שליש אני יכול לעשות אמפליפיקציה עד משהו שאקספוננציאלי קרוב לאחד. אוקיי, תמיד? גם אם זה גדול שווה לשני שליש? ההגדרה המקורית זה עם גדול שווה שני שליש. אז דווקא עם חצי זה כאילו בעייתי יותר? כן, כי האמפליפיקציה התבססה על זה שרוב הארצות יחזרו תשובה נכונה. אז כאילו נריץ כמה פעמים, אוקיי. אתה יכול להזכיר באיזה תנאים אפשר לעשות אמפליפיקציה בזמן פולינומי? רק כאילו שיש לי משהו שהוא מעל 1 חלקי פולינומי? אז זה עשיתם את תרגיל בית האחרון, זה מה שראיתם את זה. אני זוכר כאילו את התרגיל, אבל לא הבנתי כאילו שזו דווקא המשמעות שלו. אז בהרצאה ראינו שאם יש לי הסתברות לפחות שני שליש, אני יכול להגדיל את זה עד משהו כמו אקספוננציאלית קרוב לאחד. בתרגיל בית הראיתם שאם יש לי חצי ועוד איזשהו 1 חלקי p של x, 2 p, לא 2, חצי ועוד 1 חלקי p של x כלשהו, אפשר להגדיל את זה לשני שליש. אז בעצם יש לי משהו פולינומית מעל החצי, אפשר להגדיל את זה בפועל עד לשני שליש, ואז גם אפשר להגדיל את זה עד אקספוננציאלית קרוב לאחד. במבחן אני יכול פשוט כאילו אם אני רואה משהו כזה לציין מהשיעורי בית אפשר לעשות אמפליפיקציה? או ש... האם אפשר להשתמש בלהגיד ראינו בשיעורי בית, עשינו בשיעורי בית וזה, אז בגדול לא. כי אם ככה אז אני גם יכול לדרוש מכם, יש איזה שני צדדים למטבע הזה, כן? אם אני לא דורש מכם לזכור את כל התרגילים שעשיתם בשיעורי הבית למבחן, אז גם אתם לא יכולים להשתמש, זה לא חלק מה... אין בעיה למרות שאלה קלה, כי אני מוכחתם בתרגיל הבית, אז לחזור על אותה הוכחה מתרגיל הבית אמור להיות כאן, זה לא לשנן אפילו, זה משהו שעשיתם כבר, אז זה כאילו... אז בקיצור, לצטט מההרצאה אפשר, לצטט מתרגיל הבית, לא. כלומר, כאן אבל אי אפשר לעשות כאילו, בעזרת ההרצאה אפשר אמפליפיקציה רק למשהו שהוא גדול ממש כמספר מחצי, ובשביל לעשות את הדבר השני שאמרת צריך את התרגיל בית, נכון? מחצי ועוד 1 חלקי p של x, אז צריך כאן. אבל ברגע שזה לא תלוי ב-x, אלא משהו גדול ממש מאחד, כאילו קבוע, זה בסדר. גם ההוכחה יחסית פשוטה, כאילו, אז זה לא דורש יותר מדי. בואו נגיד, אם תכתבו את זה שאפשר לעשות, לא תחזרו על כל ההוכחה, כנראה לא ירדו לכם יותר מדי נקודות, כן? זה משהו סמלי. כאן אבל אז אי אפשר לעשות אמפליפיקציה לקרוב ממש, נכון? כי זה 1 חלקי 2 בפי. טוב, אז עוד שאלות על זה? טוב, אז תוך בערך שעה, ולצד פחות סיימנו מבחן שלם, אתם רואים כבר לא צריך אפילו 2.5 שעות. תוך שעה אפשר לסיים את המבחן הזה, וזה אפילו תוך כדי זמנים ושאלות והצעות. טוב, אז בואו נעשה כל אחד מבחן איתך, ככה, ונפתור את כולנו בשעה. לא קצת זמן של לכתוב את התשובות, כי אני קצת כתבתי כאן, לא ממש כתבתי את התשובות, אז דורש עוד קצת זמן, אבל לחשוב על כל הפתרונות זה תוך
שעה אפשר לחשוב על הכל. בהינתן שכתבת את השאלה. בסדר. טוב, נעבור למועד ב'. אמרנו כבר לא מתעסקים עם הסתברות מותנית, לא, לא. אוקיי, אז זה אותה שנה, מועד ב'. השאלה הראשונה, אז גם הגדרתי איזה מחלקה דומה למחלקה, שם זה היה ל-P, עכשיו הגדרתי משהו דומה למחלקה PF. אז מה ההבדל? כן, והשאלה עכשיו, האם PF שווה למחלקה החדשה שמוגדרת בדומה ל-PF. אז מה המחלקה? המחלקה היא בעצם אותו דבר כמו PF, רק שכל הדרישה היא לא לכל קלט, אלא רק לקלט שיש תשובה. כן, זה ההבדל. כשיש תשובה, אז כן, ב-PF הדרישה הייתה כשאין תשובה להגיד אין פתרון. במחלקה הזאת, אם אין פתרון אז אני יכול להחזיר תשובה שרירותית כלשהי, ואם יש פתרון אני נדרש להחזיר פתרון כלשהי. והשאלה אם זו אותה מחלקה, כן, זה בעצם השאלה. אתה יכול להסביר שוב את ההבדל? כן, אז זה אפילו כתוב בצורה הזאת, כן, אני מגדיר באופן דומה למחלקה PF עם ההבדל שהאלגוריתם נדרש להתמודד רק עם קלטים שיש להם פתרון. ואז יש הסבר גם, כן, אז כשאני אומר שזה שייך למחלקה פרומיס PF, אם יש אלגוריתם פולינומי כלשהו שבייתן קלט X כך שיש פתרון, כן, שקבוצת הפתרונות היא לא ריקה, אז האלגוריתם נדרש להחזיר איזשהו פתרון חוקי. ואם אין פתרון אז הוא יכול להחזיר כל דבר שהוא רוצה. זה בניגוד ל-PF, שם כשאין פתרון אז הדרישה הייתה שהאלגוריתם יחזיר את הסימן הזה של הענף הזה, הסימן שאומר אין פתרון. אפשר כאילו להגדיר סוג של וריאציה של בעיית חיפוש של אולט, שהיא כאילו מחזירה, שהיא מחפשת כאילו את הפלט עוצר, ואז תמיד להחזיר עוצר כאילו. כן, אז גם כאן, כן, אז אנחנו רואים זה ההבדל, השאלה אם ההבדל הזה משמעותי או לא משמעותי, וגם פה בעצם כדי להראות שהדבר הזה לא שווה, אז זה גם איזשהו משהו דומה לווריאציה שגם עשיתם את תרגיל הבית, אני חושב הראשון, גם עשינו בהרצאה, בעצם לקחת את בעיית העצירה ולהגדיר בעיית חיפוש שברור שהיא לא תהיה ב-PF, אבל כן אפשר להראות שהיא בפרומיס PF. אז איזה בעיה, איך נגדיר את זה? אז אפשר להגדיר את הבעיה R להיות משהו בסגנון של MX, פסיק נגיד עוצרת, כך ש-M עוצרת על X. אז זו בעיית חיפוש, כן? זו בעיית חיפוש שלקלטים שהתשובה עליהם, שהתשובה אמורה להיות כן, כן, שהמכונה עוצרת על הקלט, אז התשובה עוצרת היא תשובה חוקית, וכשהתשובה היא, כשהיא לא עוצרת אז בעצם אין פתרון. זה בעצם בעיית החיפוש, וברור שהדבר הזה לא ב-PF, כי אם הוא היה ב-PF אז הייתי יכול די בקלות להכריע את בעיית העצירה, אבל זה כן בפרומיס PF. למה זה בפרומיס PF? אז אלגוריתם שתמיד מחזיר עוצרת עונה על הדרישות של פרומיס PF, כי כשהתשובה היא כן הוא מחזיר פתרון חוקי, וכשאין פתרון אז הוא מחזיר פתרון כלשהו, זאת אומרת יכול להחזיר תמיד עוצרת וזה עונה לדרישות של פרומיס PF. לי עלה ישר כאילו להביא מכונת טיורינג ולמצוא את הפלט שעליה יוצא, כאילו למצוא את ה-X. האם זה גם יעבוד? שוב, להגדיר מכונה שמה? לא, נראה לי שזה לא משנה, תודה. אוקיי. רואי, נראה לי שאפשר גם עם ATM, אותו רעיון, פשוט להוסיף 0 ו-1 כאילו לפי מה הוא מחזיר. אפשר לקחת כל בעיה קריאה ולהגדיר שהפתרון כשהתשובה היא כן הוא 1 וכשהתשובה היא לא אז אין פתרון, כן, כל דבר כזה יעבוד, זה לא משנה איזו בעיה ניקח. אוקיי. בעיה עם תשלמה, subset sum tag. צריך לעבור על זה ולהמשיך הלאה. אני אעשה. אוקיי.
אז שוב, אנחנו מסתכלים כאן, הגדרתי פה איזושהי בעיה, שלב ראשון תמיד זה לנסות להבין, לפני שרגע לשפוט רגע על הבעיה, לראות מה בעצם מוגדר פה. אז יש פה הגדרה של בעיה שהיא בעצם אותה בעיית subset sum, רק שההבדל הוא שעכשיו אני יכול כדי להגיע למספר, כן, ב-subset sum, השאלה הייתה אם אפשר, האם יש תת קבוצה של איברים שהסכום שלהם זה שווה למספר היעד, וכאן זו אותה שאלה, אבל מותר לי לקחת איברים פעמיים, לכל היותר חצי מהאיברים, כן, אני יכול לקחת לכל היותר חצי מהאיברים פעמיים בשביל להגיע למספר היעד. אז יש פה אפילו דוגמה, הדבר הזה שייך לסאבסט סם טאג, כי אני יכול לקחת את אחד מהאחדות פה פעמיים ואז להגיע לשלוש. כאן אני לא יכול, כי בשביל להגיע לארבע אני צריך לקחת יותר מחצי מהאיברים פעמיים, וזה כמובן, זה לא עונה לדרישות. אז נתתי פה גם הגדרה פורמלית, כן, הקושי בשאלון, אני לא רוצה להתחכם בהגדרות, כן, אני רוצה שההגדרות יהיו כמה שיותר ברורות. יצא, לפחות בתרגילי הבית, יצא שניסיתם לפעמים, או מצאתם איזושהי התחכמות בתוך הבעיה, זה לא, האתגר פה זה לא, לפחות, אני לא מנסה להכשיל בצורה שבה אני מציג את ההגדרה, כן, ההגדרה אמורה להיות כמה שיותר ברורה, אז אפילו נתתי פה איזושהי הגדרה פורמלית, שבעצם זה אומר אותו דבר, כן, זה אמור לענות, זה אמור להיות ההגדרה הזאת. וצריך כאן, אז אוקיי, זה לא רק להראות שהיא NP שלמה, אלא קודם כל לבדוק, להגיד האם היא ב-P או שהיא NP שלמה ולא P. יכולים להיות גם מספרים שלמים, נכון? כאילו, שליליים. אז מספרים טבעיים, כן, זה הגדרה. אוקיי. אז אין פה שליליים. אז זה באופן דומה לשיעורי בית, אני מניח שאפשר להגביל את כמות הבחירות. כאילו, ואז זה יהיה פולינום. אני לא הצלחתי מסאבסט סאם, אבל עשיתי איזשהו משהו מפרטישן. יש במקרה מסאבסט סאם? אז כן, אז כאן אפשר מסאבסט סאם, פה אפשר גם מפרטישן מן הסתם. אז כן, הבעיה כאן היא NP שלמה, כי אני לא בעיה ב-P, היא בעיה NP שלמה. אם תנסה להגביל... למה היא לא ב-P? מה זה? למה היא בהכרח לא ב-P? אז היא לא בהכרח לא ב-P, פשוט אפשר להראות שהיא NP שלמה, אז אם היא NP שלמה אז היא סביר שהיא לא ב-P, כן, זה בעצם נכון, אבל בדרך כלל במבחן בשאלה כזאת אני קודם כל אנסה לחשוב, אוקיי, אולי בוא נראה אם היא ב-P או לא ב-P, ורק אז אני אגש אוקיי, אז איך זה ב-P, כן, מה אלגוריתם היה עושה? זה מה שרועי אמר בהתחלה, רועי. כן, שמה? הוא הציע לחסום על... דבר. לנסות להגיד את זה, לחסום את כמות האופציות לבחור קבוצה, אבל אין לנו כאילו מידע על הגודל. זהו, אז אם תרצה לחסום את המספר האפשרויות לבחור, אז למה שצריך לחסום, אם בסאבסט לא הצלחת לחסום את זה, כאילו זה לא היה ב-P, אז למה שאת זה תצליח לחסום? זהו, כן. לא, כאילו הבעיה היא נראה לי שבבחירה אז, בצ'וז למעלה, יהיה V ועוד V חלקי 2, ואז עדיין יישאר אקספוננציאלי, נכון? יש לך רק יותר אפשרויות, כן, בסאבסט אתה יכול לקחת כל איבר פעם אחת, כאן עכשיו יש לך חצי מהאיברים שאתה יכול לקחת אפילו פעמיים, אז זה רק מוסיף אפשרויות, זה לא מקטין את כמות האפשרויות שיש לך לבחור. כן, זהו, אבל בשיעורי בית כאילו היה לנו עם K, נכון? או מה זה היה? עם 100, זה היה עד 100 איברים. אוקיי, זה היה מספר קבוע כלשהו או משהו, כן. אוקיי. אוקיי, אז זה אולי אינטואיציה למה שזה לא יהיה ב-P, כן, למה לנסות להראות שזה NP שלם. אז אז איך מראים? כן, צריך לראות אז רדוקציה, אפשר מפרטישן, אפשר מסאבסט סאם. בעצם מה ההבדל בין הבעיה הזאת לסאבסט סאם? שכאן בעצם אני יכול לקחת איבר כלשהו פעמיים. אז איך תיראה רדוקציה? כן, מה הכיוון של רדוקציה שאני ארצה לעשות מסאבסט סאם? זה בעצם לא לאפשר לקחת אף איבר מהקבוצה המקורית פעמיים. כלומר, ניצור איזושהי קבוצה שבעצם נכריח את הבחירה של האיברים שניקח פעמיים להיות רק מהקבוצה החדשה, ואז בעצם את הקבוצה המקורית נוכל לקחת כל איבר רק פעם אחת. אם נרצה את זה באופן פורמלי, אז אם קיבלנו איזושהי קבוצה A, זה קלט לסאבסט סאם, אז מה שאפשר להגדיר, אז אפשר לסכום את האיברים, כן, נגדיר או נסמן S להיות סכום האיברים,
ב-A, ונגדיר קבוצה A tag להיות A איחוד איזשהו מספר גדול, כן, נגיד פעמיים S. כמה פעמים כמספר האיברים ב-A. ואז הסכום שאתה רוצה זה B ועוד כאילו שני A כפול שני S. כן, ואז B תג יהיה B, ועוד אז משהו כמו, כמה זה? 4S? ב-SA לדעתי. ב-S כפול A. כן. כן, אני בעצם רוצה לחייב שאני אקח את הקבוצה, את כל האיבר, בעצם הקבוצה הזאת היא חצי מהאיברים ב-A tag, נכון? יש לי פה בדיוק חצי מהאיברים, וכדי להגיע ל-B tag אני חייב לקחת את כל האיברים פה פעמיים. עכשיו אף אחד מהאיברים האלה לא יכול, אז אומר שכדי להגיע ל-B, כן, להגיע ל-B tag אני חייב לקחת איזושהי תת קבוצה פה שהסכום שלה הוא B, כן? אז זה בעצם, זה כל הרדוקציה, צריך פה להוכיח נכונות, אבל זה כל הרעיון, וכן, ברגע שאני הוספתי, הכפלתי את כמות האיברים בקבוצה והכרחתי שכדי להגיע למספר היעד החדש כל האיברים מהקבוצה החדשה צריך לקחת אותם פעמיים, אז בהכרח מהקבוצה המקורית אני לוקח כל איבר לכל היותר פעם אחת. זה לא הגודל של S, נכון? זה סתם S, כאילו בביטל. נכון, סליחה. כן. זה כאילו הסכום של כל הדבר הזה פעמיים. טוב, שאלות על הרדוקציה הזאת? אוקיי. שאלה 3, אז כאן כן, הגדרתי p/poly tag, מאוד דומה למחלקה p/poly עם הבדל קטן. מה ההבדל? שכאן האלגוריתם מחזיר תשובה נכונה לא עבור כל הקלטים, אלא עבור כמעט כל הקלטים. מה זה כמעט? יש איזשהו פולינום זאת אומרת, לכל אורך קלט יש מספר פולינומי, או יש פולינום שחוסם את מספר הקלטים בכל אורך, שעליהם האלגוריתם מחזיר תשובה לא נכונה. ושוב השאלה האם זה שווה ל-p/poly או שונה ל-p/poly. אפשר שוויון על ידי לבדוק מה התשובות הלא נכונות ואותן כאילו ומזה לייצר את התשובות הנכונות. איך אתה בודק מה התשובות הלא נכונות? אפשר פשוט לשרשר כאילו את כל האלה שמחזירים תשובה לא נכונה ולדאוג שאנחנו לא ניקח אחד מהם. לשרשר שוב את מה? כאילו לשמור יש לכל יותר Q של N ריצות שבהם אנחנו נחזיר משהו לא נכון, אז פשוט לשרשר אותם ולדאוג לא לקחת אחת מהם. לשרשר איפה? לא, להפך, זה איקסים שעבורם התשובה היא לא נכונה, אז אתה משרשר אותם ואז מחזיר את התשובה ההפוכה כאילו. כן. או פשוט לדאוג מראש לא לבחור מהם כאילו. לא, אתה לא בוחר, האלגוריתם מקבל X ואת העצה שמתאימה לו. הבנתי, כן, כן. טוב, אז בעצם כאילו יש לי כאן איזושהי קבוצה קטנה של קלטים, זה מאוד דומה למשהו שעשינו, שיש לי קבוצה דלילה, ואז אני יכול בעצם שהעצה תכיל את כל המילים הרלוונטיות מתוך הקבוצה הדלילה הזאת, כן, זו קבוצה שהיא לכל היותר, יש מספר פולינומי של מילים, אז פשוט ניקח את העצות המקוריות, נשרשר לכל עצה את כל הקלטים שעליהם האלגוריתם אמור לטעות, ואז נריץ את האלגוריתם, ורגע לפני שאנחנו מחזירים תשובה נבדוק האם זה קלט שעליו אנחנו טועים, ואם כן אז נחזיר תשובה הפוכה. זה בעצם כל הרעיון. אז החלה בכיוון אחד ברור שהיא נכונה, בכיוון השני צריך לשרשר גם לכל אורך קלט, בעצם לכל עצה, את הקלטים שעליהם המכונה טועה, ופשוט לעשות בדיקה האם זה אחד מהקלטים האלה או לא.
אוקיי, השאלה הזאת עקרונית היא לא... אני חושב שיש פה משהו בצ'אט. אוקיי, אז יש לי פה עוד שאלה רגע אז אולי אני אכתוב את זה בקצרה, כן, אז עבור... כן, השאלה הייתה מה העצה... אוקיי, לאט לאט אני נשאר פה לבד, אני רואה, אבל... למה? אנחנו 17 אנשים. אני לא אעזוב אותך, דודי. כן, אני היחיד שמעז לחשוף את הפנים שלו פה. דודי, אני רק הולך לשירותים רגע, אני כבר חוזר. לא, בסדר, יש פה כמה אל תדאג, אנחנו איתך. איפה זה היה? היה איזה הרצאה שפעם נכנסתי אליה וכל אחד מהתלמידים בא, שם מכשיר הקלטה ויצא החוצה. אז המרצה אמר, טוב, גם שם מכשיר הקלטה ויצא החוצה. אז אין בעיה, גם אני יכול להיעלם. טוב, אז רק נעשה את זה בקצרה, מה העצה שנגדיר? אז אם יש לי איזושהי עצה AN, כן, עבור, או לכל N, לא כבר עברנו שאלה? אז שאלו אותי בכל זאת איך להגדיר את זה. אוקיי, סבבה. אז לכל N קיימת איזושהי עצה AN, וקיימים, אז בואו קיימת איזושהי AN, שהיא עצה לאלגוריתם המקורי, ונסמן, נגיד x1 על איזשהו xm להיות הקלטים עליהם a טועה, ואז נגדיר עצה an tag להיות פשוט עצה an, ואז נשאר שם עם פסיקים, לא משנה מה x1, x2 עד xn, כן, זו העצה החדשה. ועכשיו צריך להראות שאורך העצה החדשה an tag הוא עדיין פולינומי, וזה נכון כי זה פולינומי, ויש לי כאן מספר פולינומי של מילים, אז זה העצה החדשה, והאלגוריתם כמו שאמרנו, כן, מקבל קלט, מריץ את האלגוריתם המקורי עם העצה המקורית, ואז בודק האם הקלט הוא אחד מהקלטים האלה, אם כן נחזיר תשובה הפוכה, אם לא, נחזיר את התשובה של האלגוריתם המקורי. אוקיי, אז השאלה 4 העקרונית היא לא בחומר שלכם, מה שלימדתי כשנה שעברה זה שיש בעיה p-space שלמה, כן, אז ראינו, זה הראיתי שם, ואז אתם הראיתם בתרגיל בית ש-p משעת אורקל ל-p-space שווה ל-np משעת אורקל ל-p-space, משהו כזה. זה הראיתם יצאת אורקל ל-n p-space בצד ימין. בתרגיל, אוקיי, בתרגיל הראיתם ב-np-space, זה שווה ל-np. כן, וכאילו זה אותו דבר, כן. כי p-space ו-np-space שוות זה ישירות ממשפט סאביץ', אז בהינתן שאנחנו יודעים את הדבר שזה שווה לזה, ושוב, זה לא בחומר שלכם כי לא הספקנו להראות שיש בעיה p-space שלמה, אבל בהינתן שיש בעיה p-space שלמה, אז אותה בעיה ספציפית היא, כן, אז np משעת אורקל ל-p-space שווה ל-np משעת אורקל לבעיה הזאת, וגם זה שווה ל-p משעת אורקל לבעיה הזאת, ולכן הכל פה שווה. אז עקרונית זאת ההוכחה שהייתה לכם בתרגיל בית, עד כדי התוספת שגם יש בעיה p-space שלמה, כן, זה בעצם כל השאלה, אבל בסדר, שוב, זה לא שאלה שבחומר שלכם. אוקיי, וזו שאלה האחרונה שהייתה במבחן, האם RP משעת אורקל ל-RP שווה ל-RP? דודי, RP שווה כמו RP? רגע, איפה שאלה? כשאתה כותב P בחזקת משהו, כאילו בהרצאה הגדרנו רק P ו-NP, אז אנחנו כאילו אמורים לנחש שזה הרדוקציה היא הסתברותית פולינומית כאילו? פה אתה אומר. כן. זה לא רדוקציה, זה... שהאלגוריתם שמשתמש בגישות אורקל. אז כן, זה פשוט הגדרה של RP שיש לו גישת אורקל לבעיה ב-RP. אז ההסתברות הוא צריך להיות פולינומי, וההסתברות לתשובה הנכונה היא, כשהתשובה היא כן זה לפחות חצי, כשהתשובה היא לא, תמיד מחזיר, לפי הדרישות של RP. אבל נגיד שהגדרנו את P בחזקת S ו-NP בחזקת S, הבדלנו בין אלגוריתם דטרמיניסטי לא דטרמיניסטי. אז כאילו, מה ההגדרה כאן? אז אותו דבר בדיוק, ההגדרה של P ב-S היה
קיים אלגוריתם פולינומי דטרמיניסטי עם גישת אורקל ל-S שמכריע את הבעיה, ואם אני עושה אז מה זה RP ב-S? אז קיים אלגוריתם פולינומי הסתברותי עם גישת אורקל ל-S שמכריע, אז לפי ההסתברות של RP ו-S היא ב-RP. אוקיי, לא, סליחה, זה S רגיל, אבל כן, RP זה היה RP ו-RP ב-RP, אז זה אותו דבר עם ש-S היא ב-RP. זה נראה לי, כאילו האינטואיציה שלי אומרת שזה לא שווה, כי אנחנו מכריעים שם את מה שבאורקל. כאילו האורקל מכריע, זה לא משנה שזה בחזקת RP, זה אוקיי, כאילו RP בחזקת. נכון. אוקיי, אז מה, אז אם ככה זה הפרחה או שקילות שאלה פתוחה? אני חושב שזה עם RP שווה ל-co-RP. אוקיי, למה? באופן כללי בשאלות מהסוג הזה, אני שמתי לב שמחלקה עם גישת קוק למשהו שהוא גם הקו של עצמו, אז זה לא משנה את הכוח של המחלקה. כי אז במקום גישה אני יכול לסמץ. אז זה נכון, כן, זה בעצם מאוד דומה, או קצת יותר מאתגר, אבל זה מאוד דומה לשאלה. כאילו, אוקיי, אז נגיד ככה, אם כיוון אחד ברור, כן, אם הטענה נכונה, אם RP, אם גישת אורקל ל-RP שווה ל-RP, אז RP שווה ל-co-RP. זה גרירה שהיא קלה, כן, כי co-RP מוכלת בתוך המחלקה הזאת, אפילו אלגוריתם דטרמיניסטי, כן, זה אפילו מוכל ב-P שאתה אורקל לדבר הזה, כי תמיד אני יכול לשאול שאלה את האורקל ולהחזיר תשובה הפוכה, אז אם זה נכון, זה גורר את זה, זה יחסית פשוט. הכיוון השני, אם RP שווה ל-co-RP, אז למעשה... כאילו רשום למעלה RP חיתוך. בדיוק. אז זה בעצם שכל השאלה אם RP, אם שאתה אורקל ל-RP חיתוך, co-RP, שווה ל-RP. אז דיברנו על זה כבר קודם, ראיתם משהו כזה בהקשר של NP, כי אם תחליפו את כל ה-RP ב-NP, אז הדבר הזה נכון. אז למעשה זה נכון גם עם RP. למה זה נכון? אז הרעיון הוא אותו רעיון בדיוק, כן? יש לנו אלגוריתם מסוג RP, עם שאת אורקל לבעיה בחיתוך, שמכריע את הבעיה עם ההסתברויות של RP. אנחנו, כדי להחליף אותו באלגוריתם רק מסוג RP, אז יש לנו את האלגוריתם הבסיסי, יש לנו אלגוריתם עבור הבעיה ועבור הבעיה המשלימה של הבעיה הזאת, נריץ את האלגוריתם, כל שאלת אורקל נריץ את שני האלגוריתמים, אם אחד החזיר כן, בדיוק אותו דבר. כאן רק האתגר העיקרי זה שיש פה גם הסתברויות, אנחנו רוצים שבסוף ההסתברות לתשובה נכונה תהיה, כן, אם דיברנו ב-NP ו-NP חיתוך co-NP, אז שם כל השאלה הייתה אם קיימת ריצה. כאן לא מספיק שתהיה ריצה, אנחנו גם רוצים שההסתברות תהיה לפחות חצי. אז כאן צריך טיפה לשחק עם ההסתברויות, כן, האלגוריתם הוא אותו אלגוריתם, רק ההסתברויות צריכות להיות מראש קצת יותר גבוהות, אז אם ניקח, יש לנו אלגוריתם, כן, אז יש, בוא נגיד ככה, S שייכת ל-RP עם גישת אורקל ל-RP חיתוך co-RP, אז זה אומר שקיימת S תג ב-RP חיתוך co-RP, כך ש S או כן, וקיים אלגוריתם A עם גישת אורקל S תג שמכריע את S עם הסתברות נגיד גדול שווה משלושת רבעי. כלומר אני עושה אמפליפיקציה ואני אומר שההסתברות של תשובה נכונה כשהתשובה היא כן היא לא חצי אלא לפחות שלושת רבעי. אפשר לעשות את זה, כן, זו אמפליפיקציה יחסית פשוטה, ו-S תג שייכת ל-RP כחיתוך co-RP, אז יש לנו איזשהו אלגוריתם A שמכריע את S תג ו-A שמכריע את S תג משלים. בואו נגיד, כן, שעם הסתברות גדולה שווה מ-1 פחות
1 חלקי, אז אני צריך משהו יחסית גדול, 4t, משהו כזה, כאשר t הינו זמן הריצה של a. אז בעצם אני, במקום לקחת אלגוריתמים שיש להם איזושהי הסתברות או מסוג NP שיש ריצה שמחזירה תשובה נכונה, אני פשוט מסתכל מראש, הגדלתי את ההסתברות פה ל3/4 ופה למשהו שמאוד קרוב ל1, ואז האלגוריתם בעצם שמריץ את האלגוריתם הזה, בכל גישת אורקל ל-S-Tag הוא מריץ את האלגוריתמים האלה. אם בכל גישות האורקל יש אחד מהם שיחזיר את התשובה של כן, אז אנחנו יודעים בוודאות שנקבל את התשובה הנכונה, משהו כזה, כן, אז עושים פה איזשהו חסם איחוד, איזשהו חישוב של הסתברויות, ויוצא שהדבר הזה, יש לי לכל יותר T גישות לאורקל, לכן יש לי משהו כמו ביחד בהסתברות רבע שכל הדבר הזה יחזיר תשובה נכונה, ובהסתברות רבע הוא משהו כזה. קיצור, עושים פה את החישוב, אני יכול לעשות את החישוב אם אתם רוצים, אבל איזשהו משהו כזה, וזה מגיע מעל חצי. איך האלגוריתם לא משתמש בגישות אורקל? איך האלגוריתם? כאילו, אתה רוצה להראות שהוא ב-RP. כן, אז האלגוריתם, נגדיר A-Tag, שפועל כמו A, ובכל גישת אורקל, A יש לו גישת אורקל ל-S-Tag, אז הוא מריץ את A שמכריע את S-Tag ו-A שמכריע את S-Tag משלים, ואם אחד מהם יחזיר אחד, אז הוא ממשיך בהתאם, ואחרת מחזיר 0. זה אותו אלגוריתם בדיוק שהיה עם ה-NP, גישת אורקל ל-NP חיתוך או NP. בשאלה הזאת, נגיד, אם הייתי אומר שזה שקול בעיה פתוחה אחרת, כי יש שקילות בין בעיות פתוחות, עדיין הייתי מקבל ניקוד מלא, או שחייבים RP שווה ל-core RP? איזה שאלה, אם זה נכון, אז נכון, איזה שאלה אחרת. נגיד RP שווה ל-P. ואתה יכול להראות שזה שקול השאלה אם RP שווה ל-P? נראה שכן, כאילו RP שווה ל-core RP, לא שקול RP שווה ל-P. אם RP שווה ל-P אז כן, אז RP שווה ל-core RP, אני לא יודע אם RP שווה ל-core RP, האם זה אומר כאילו מכונה שאומרת לך שתמיד צודקת אם זה בקבוצה, ומכונה שתמיד צודקת אם זה לא בקבוצה. אז אם אתה מריץ את שניהם במקביל, אתה יכול לקחת את אחת מהם תמיד תחזיר לך תשובה נכונה. לא בהכרח, לשתיהן יש הסתברות, אתה רוצה אלגוריתם? לא, יש הסתברות לטעות רק בצד אחד. זה אותו דבר עם NP ו-CoNP, כן? אם NP שווה ל-CoNP זה לא אומר ש-NP שווה ל-P. זה לא בהכרח נכון. למה לא? אתה מסכים שאם NP שווה CoNP זה לא גובר בהכרח ש-NP שווה ל-P? שגם על זה אתה שואל. גם על זה אני שואל. אוקיי, אז אתה צריך להראות איזושהי הוכחה. אתה אומר שאם NP שווה ל-CoNP זה אומר שלכל בעיה ב-NP יש לי אלגוריתם לא דטרמיניסטי, אז שמכריע גם את הבעיה וגם את הבעיה המשלימה. אתה רוצה להראות אלגוריתם דטרמיניסטי שמכריע את הבעיה ומחזיר תמיד תשובה נכונה. אז האלגוריתם אתה יודע להראות שיש אלגוריתם לא דטרמיניסטי שיחזיר או משהו כזה, אבל אלגוריתם דטרמיניסטי מה הוא יעשה, כן? איזה בחירות הוא יבחר ויריץ, איך הוא יכול להריץ אלגוריתמים לא דטרמיניסטיים? טוב. החישוב פה של ההסתברות זה משהו מאוד דומה לשאלה שהראיתי לכם, אני חושב ממש לקראת הסוף שם, משהו שהראינו עם רדוקציה לטריסה או משהו כזה, זאת אומרת אני יכול לעשות פה את החישוב של ההסתברות אם אתם רוצים, אבל עשינו איזשהו חישוב דומה, זה לא שונה בהרבה ממה שכבר עשינו, זה חסם ייחוד בסוף, די פשוט.
אוקיי, אז בזה גם סיימנו את מועד ב' של שנה שעברה. יש עוד משהו שהייתם רוצים שנדבר עליו, או עוד איזושהי שאלה? כן, אפשר להראות אולי את החישוב פה, איך זה מסתדר. כי אני לא יודע אם הייתי מצליח מיד להבין שכאילו צריך את ה-1 פחות 1 חלקי 4T הזה. אז כאן חלק מזה זה להיזכר גם במה שעשינו שם, הראינו אלגוריתם שמחליף גישות אורקל באלגוריתם מסוג BPP, ואמרנו אז עשינו משהו דומה, אני יכול כאן ההסתברות, אז כאשר, כאן צריך לחלק, כאשר X לא ב-S, אז זה די קל לראות שההסתברות ש-A תג על X יחזיר 0, הוא תמיד מחזיר 0, נכון? כי מה האפשרויות? או שבאחת מהשאלות לאורקל אז שניהם יחזירו 0, אז הוא יחזיר 0, ואם תמיד אחד מהם יחזיר 1, אז בהכרח מה שהוא עושה, האלגוריתם A תג הזה הוא עובד בדיוק כמו האלגוריתם A עם גישת האורקל ל-S, נכון? ואז הוא הרי תמיד מחזיר 0 כי הוא מסוג RP, אז גם הוא תמיד מחזיר 0. אז להראות שהתשובה היא לא שהוא מחזיר תמיד 0, זה יחסית, ואין פה חישוב. זה נובע ישירות פשוט מאיך שהגדרנו את זה. בכיוון השני, עם X ב-S, אז ההסתברות ש-A תג על X יחזיר 1, בעצם אני טוען שהיא לפחות ההסתברות ש-A על X מחזיר 1, וגם A, אני משת אורקל, וגם A פועל בדיוק כמו A עם משת אורקל, כן, שזה בעצם שקול בכל שאלות האורקל, לפחות אחד מ-AS תג או AS תג משלים יחזירו 1. נכון, כאילו אם שני התנאים האלה יתקיימו, ההסתברות שזה מחזיר 1 וגם, זה שני מאורעות בלתי תלויים, נכון? זה שהוא יחזיר 1 וגם הם פעלו אותו דבר, אז הוא מחזיר 1, כן? זה חסם על ההסתברות. עכשיו הדבר הזה אנחנו יודעים שהוא גדול שווה מ-3/4, נכון? אני יכול לעשות את זה אחרת, יותר קל לי להסתכל פה על המאורע המשלים, נכון? זה שווה. דודי, צריך להראות את האמפליפיקציה עצמה? לא, מה? להראות את האמפליפיקציה עצמה, שאתה מעלה את ההסתברות. אז זה אפשר להשתמש במשפט שכבר הוכחנו. אוקיי, סבבה. זה היה מעל 2/3? אז ב-RP מספיק אפילו משהו שהוא קרוב מאוד לאפס. נכון. רגע, מה זאת אומרת משהו שקרוב? לא, ב-RP אנחנו הראינו בהרצאה לא עבור 2/3? לא, RP לא, הראינו, זה היה... גם אם יש לי משהו 1 חלקי פי של X, אני יכול להגדיל את זה עד משהו אקספוננציאלית קרוב ל-1. אוקיי, בסדר. הדבר הזה שווה ל-1 פחות ההסתברות ש-A עם גישת האורקל S תג מחזיר 0 פחות ההסתברות שהמשלים לזה כאן קיימת שאלת אורקל ש-A S תג ו-A S תג משלים יחזירו 0. אז עשיתי את המאורע המשלים כאן ועשיתי פה חסם ייחוד, אז זה או זה כנס לפעם משלמים, אבל זה 1 פחות הדבר הזה, המשלים של זה המשלים של זה, או המשלים של זה 1 פחות המאורע הזה פחות המאורע הזה, כן? זה חסם ייחוד יחסית פשוט. הדבר הזה קטן שווה מרבע, והדבר הזה, בגלל שיש פה חסם ייחוד, זה קטן שווה
T כפול 1 חלקי 4T, כי אם אני עושה T צעדים אז אני עושה לכל היותר T שאלות לאורקל, כל שאלה לאורקל ההסתברות שהאלגוריתם בעצם טעה, האלגוריתם שציפיתי שהוא יחזיר תקן שהוא טעה לכל יותר 1 חלקי 4T, כן, וכמובן הדבר הזה גם שווה לרבע, ולכן הדבר הזה גדול שווה מחצי. אז דילגתי פה על כמה שלבים, אבל זה בעצם העיקרון. עשינו איזשהו חישוב אולי קצת יותר מפורט באותה הרצאה, אני חושב שזה הרצאה 11 שעשינו את זה, או שתי, לא זוכר, 11 אני חושב שסוף 11 עשינו את זה, תסתכלו שם. למה צריך אבל את כל התהליך הזה? כאילו, זה לא קשור לשאלה, נכון? למה? ואז... לא, למה אפשר פשוט להגיד שאז אפשר, אם ה-RP שווה ל-co-RP, אז אפשר בהינתן בעיה ב-RP, לפתור אותה ב-RP. כאילו RP עם גישת אורקל ל-co-RP חיתוך RP, אז אפשר לעשות RP. אז זה מה שהראיתי פה, איך אתה מראה את זה בלי הדבר הזה? פשוט להגיד שיש לי גם מכונה ל-RP וגם מכונה ל-co-RP, אז אני מכריע למה מהם היא שייכת. ואז בהכרח אם זה... אני מכריע למה היא שייכת ואני יודע בהכרח שהיא לא בשני. ואז אפשר... על כל שאלה כאילו... טובה, יש לך... מה? אתה עושה זה, כשאתה מסתכל על משהו כזה, אז יש לך מכונה מסוג RP ויש לה גישת אורקל לבעיה שהיא ב-RP חיתוך co-RP, אז אתה צריך, כדי להראות ש-S ב-RP, אתה צריך להראות אלגוריתם בלי גישת אורקל, אז אתה צריך כל שאלה לאורקל להחליף בהרצה של שני האלגוריתמים של RP ו-co-RP, ואתה צריך בעצם לדאוג שההסתברות בסוף שכל ההרצות החזירו תשובה נכונה, יחד עם כל זה בסוף אתה עדיין תהיה מעל החצי. כן, אבל לגבי, אם זה לא שם, אז אפשר בקלות להחזיר שזה ב-100%, נכון? בהסתברות שווה X לא ב-S, אז ברור שהדבר הזה זה קל להראות. כש-X כן ב-S צריך להראות איזשהו חישוב ולהגיע בסוף לדבר הזה גדול שווה מחצי. טוב. תודה. אוקיי, אז יש לנו שאלה בצ'אט. 2021, מועד ב', שאלה 2. לפני שעוברים שאלה, היית רוצה את הכיוון הפשוט שנמצא פה למעלה. שוב, מה? תעלה קצת למעלה פה בעמוד. עוד. אמרתי, לא, זהו, בשאלה 5. יש כיוון פשוט, אמרת, אם RP, אם גישה ל-RP שווה ל-RP, אז RP שווה co-RP. כן. למה זה פשוט? RP, co-RP מוכלת ב-P, אם יש את אורקל ל-co-RP, נכון? כי אני פשוט יכול לשאול את האורקל מה התשובה לשאלה ולהחזיר את הדבר הזה, אבל הדבר הזה שווה ל-P אם יש את אורקל ל-RP, כי גישת אורקל, דיברנו על זה, לבעיה או לבעיה המשלימה זה אותו כוח, והדבר הזה גם מוכל ב-RP, גישת אורקל ל-RP. אלגוריתם שהוא, כן, P מוכלת ב-RP, אלגוריתם שהוא הסתברותי בפרט הוא גם, סליחה, אלגוריתם שהוא דטרמיניסטי בפרט גם אפשר לחשוב עליו כאלגוריתם הסתברותי. אוקיי. אוקיי, אז נעבור שנייה רק ל-21, מועד ב'. אז זה אין לי פה באייפד, אז תצטרכו אתם לפתוח את זה. אז אני מסתכל ב-2021, מועד ב', שאלה השנייה, שאלה של הרדוקציה. והשאלה הייתה, אוקיי, יש לכם את זה? זה מולכם או שאני צריך איכשהו לנסות לשתף את זה? אם תוכל לשתף זה מצוין. זה ייקח קצת זמן, כן, צריך להעביר את זה לאייפד, ואם יש לכם דרך... אז איזה מועד אמרת? 2021 מועד ב' של הקיץ, כן? נניח.
אז הגדרתי פה בעצם איזושהי בעיה של מעגל המילטוני מורחב או הרחבה לבעיית מעגל המילטוני. בעצם השאלה היא, בהינתן גרף במספר K, האם אני יכול להוסיף K קשתות לגרף כדי לקבל שבגרף יהיה מעגל המילטוני? כן, זו בעצם השאלה. אז יש פה שוב הסבר קצת, אולי הגדרה קצת ארוכה, אבל הבעיה שמוגדרת זה בעיה שבהינתן גרף במספר K, השאלה היא האם, לא בהכרח בגרף יש מעגל המילטוני, אבל האם אני יכול להוסיף K שהוא גדול מ-0, כן, מספר כלשהו של קשתות, כדי שבגרף יהיה מעגל המילטוני. וכאן השאלה שוב, להכריע אם זה ב-P, NP שלם, ולהוכיח את הדבר הזה. אפשר להראות רדוקציה מ-DHP, לא? אוקיי, שמה הרדוקציה? מוסיפים קודקוד S שזר לגמרי לגרף, ואת K שווה ל-2, ואז כאילו יהיה חייב להיות קשת שיוצאת מ-S, וקשת שנכנסת ל-S, ואז הקשת שיוצאת ממנה זה כאילו יהיה חייב להיות הקודקוד הראשון במסלול, והקשת שחוזרת זה האחרון במסלול. למה לא פשוט רדוקציית הזהות עם 1? זה גם נראה לי העבוד. איזה שאלה אתם מדברים? אני רק עכשיו פתחתי את זה. 2021, מועד ב', כן, של הקיץ. כן, שאלה 2. 2. נראה לי שגם ההוספה של S סבבה מ-DHP. כן, אז זה כנראה... זה כאילו מסלול המילטוני עם רדוקציית הזהות עם 1. אז זהו, אז אפשר מה שיונתן הציע, מה שרומי הציע, זה שניהם, זה בעצם אמור להיות אותו עיקרון, כן, אז כאן אני יכול לקחת, בואו נגיד, מבעיית מסלול המילטוני, ולהגדיר K שווה ל-1. אז אם יש לי מסלול המילטוני בגרף, כמובן שאני יכול להוסיף קשת אחת שהיא מהקודקוד האחרון לקודקוד הראשון ולקבל מעגל, ואם אני יכול להוסיף קשת כדי לקבל מעגל, אז או שהמעגל לא מכיל את הקשת ואז בפרט יש לי מסלול, או שהוא כן, ואז שוב, איפה שהוספתי את הקשת, בהכרח יש לי מסלול מהקודקוד הראשון לאחרון. זה בעצם, זה סוג של רדוקציה די ישירה אפשר ממסלול המילטוני, ו-K שווה ל-1, אפשר להוסיף קודקוד אם רוצים, ואז K שווה 2, כן, זה בערך התשובה. אוקיי. זהו, אנחנו מוכנים למבחן מחר? עוד שאלה. לגבי אי שוויונות בהסתברות, מה צפוי מאיתנו לזכור? כל מה שלמדתם. לא, כי כאילו, אוקיי. אי שוויונות כמו צ'בישב וצ'רנוף, אנחנו לא באמת זוכרים את זה. תזכרו, מה כאילו... אוקיי, בסדר. אפשר אולי להביא את זה בתוספת במבחן? תראו, אם לא תזכרו בדיוק את החסם ותכתבו במבחן, כאילו תזכרו את הרעיון שמצ'רנוף אני יכול לקבל דעיכה אקספוננציאלית ותלות במספר ההרצות, ולא תזכרו שזה בדיוק, לא זוכר מה, K חלקי 18 או משהו כזה, בסדר, אני לא אוריד על זה נקודות, כן, זה לא העיקר. מעבר לזה, אז החסמים די פשוטים, אין יותר מדי מה... אוקיי, לא, פשוט היה מבחן עם שאלה שהיה צריך להשתמש בה במרקוב, וכאילו, זה נגיד לי שוויון שלא ראינו בקורס לבד, אז כאילו, סתם כזה, האם אנחנו צריכים לחזור על כל האי שוויונות האלה לקראת המבחן? ראיתם מרקוב, השתמשנו בו בשיעור האחרון. טוב, זה אני לא יודע, לא יכולתי להגיע. אתה לא ראית, שאר מי שהגיע כן. יש אופציה אבל אולי להביא את האי שוויון אם נצטרך אותו, או שזה יגלה כאילו, או נגיד בסוף להביא גם ככה את כל האי שוויון. השאלה אם כדאי שנשקיע עכשיו זמן לחזור עליהם וללמוד. כמה זמן זה לוקח? זה חלק מהמעבר על החומר, אין פה משהו מעבר לזה. ושוב, אם לא תזכרו בדיוק מה החסם נותן, אבל תזכרו את העיקרון שלו, אני לא אוריד על זה נקודות, כן? זה... מרקוב נותן לי משהו, הסתברות לסטייה מהתוחלת, או... צ'בישב אני חושב לא השתמשנו באמת, אבל מרקוב וצ'רנוף השתמשנו. שזה חסמים יחסית בסיסיים. אוקיי, יש פה שאלות האם אפשר לפתור את מועד 2023, אז כן, אפשר, אבל זה אתם תעשו, אמרנו תעשו אתם מחר. ננסה.
לא בטוח שנס. תשמע, גם ננסה זאת מילה גדולה. בסדר, זה המבחן לא... אני לא יודע מה הרושם שקיבלתם מהמבחן, שני המבחנים שפתרנו עכשיו, סך הכל השאלות הן לא בשמיים, העקרונות... כן, כאילו, אם כתבת את השאלה, זה די קל. למרות שאתה צריך לכתוב את השאלות, ואז זה יהיה... כן, לא, סתם, אבל את האמת שבאמת, כאילו, אם יש לך דודי שעוזר לך, זה בסדר. דודי, השאלה אם אתה אנחנו צריכים במצב להיות רוח דודי. טוב, כי... עם גישת אורקל סיימת עם לדודי. הדוקטורט, אז השאלה אם אתה עם במצב גישת רוח אורקל טוב. לדודי, בדיוק. מה השאלה? לא שמעתי? עם גישת אורקל לדודי זה די קל, אמרתי. מה רואי אתה אמרת? גם אמרת, זה בדיחה. אני אמרתי, השאלה אם אתה במצב רוח טוב אחרי שסיימת את הדוקטורט. רוח מעולה, כן. זהו, אז ככה, לפנה. ברוח של ראש השנה, שנהיה לדודי ולא לסטודנט רגיל. שנהיה לדודי ולא לעידו ברקאי. יהיה מועד ג' מה זה? יהיה מועד ג' לסמסטר קיץ. אני מקווה מאוד שלא. אבל מה, זה יצא המועד א' עם טיימינג ממש גרוע. ישר אחרי צום גדליה. כן. זה דברים שאני לא קובע לא את הזמן, לא את התאריך, לא את השעה, וגם לא אם יהיה מועד ג', זה לא דבר שאני קובע, זה משהו שאני... כאחד שצם מאוד מאוד קשה לי עם זה. אתה מתאבל על מותו של גדליה, קשה לך. כן. טוב, יש איזושהי שאלה. השאלה אם הצום ימשיך למחר, אם גם מחר נתאבל. דודי, למשל בשאלות... מחר נעשה משהו, מילה שמאוד קרובה, אני אתאבל. אין בעיה, אני יכול לעזוב ואתם תמשיכו להריסקו בדיחות, בסדר, זה לא יסתיים ברגע שאני עוזב. יש שאלה שאתם עוד רוצים לשאול משהו לפני שאנחנו מסיימים? לא, אוקיי, אחלה. טוב, אז שיהיה לכם המון בהצלחה מחר, אנחנו דודי. בבוקר. דודי? שומעים אותי? כן. יש לך השאלות שלה להראות שקילות עם שאלה פתוחה, להוכיח להפריך. אז יש לפעמים שעשינו גם עכשיו, אז יש למשל החלה אחת שהיא יותר מובנת, ואז החלה שנייה שהיא קצת יותר קשה. אז יש לך איזושהי המלצה של האם להתחיל לנסות להפריך, האם לנסות לחשוב לנסות להתחיל להוכיח ואז לראות אם זה מסתדר, ואז לראות אולי אם צריך שקילות. יש משהו מניסיונך. מניסיוני בתור כותב השאלות, האם כדאי... אין לי המלצה. ההמלצה היא לנסות להבין טוב את ההגדרה שאתם מקבלים, ולחשוב רגע האם אתם חושבים שהדמיון, ההבדל הוא הבדל משמעותי, או הבדל שהוא לא משמעותי. לא, אין לי... כל אחד ניגש לזה אחרת, אין לי המלצה טובה. אם לנסות להוכיח, ואם לא, אז להפריך, לנסות להפריך, לא יודע, איך ש... אוקיי. הפתרונות כותבים על הטופס, כאילו, או שזה מחברת? כן, אז המבחן נראה כמו ש... מה שפתחתי לכם פה, זה ככה נראה המבחן, ככה אתם תקבלו אותו. הפתרונות הם רק על הטופס, לא במחקר. ואם למשל יונתן כתב בכל המשבצת ואז הוא שם לב, אוי, לא, אז זה בכלל... זהו, זה תמיד קורה לי. תמיד זה קורה לי, דודי, אתה תקבל מחברת מפולגנת, משהו נורא. תכתוב לך, יש לך מחברת טיוטה, תכתוב על המחברת טיוטה, ואז שיהיה לך פתרון טוב, תכתוב לה... אבל 2.5, איך נספיק, דודי? נו, תראה, עברו אפילו לא 2 וכבר פתרנו 2 מבחנים. כן, אבל זה מינוס השעה של הכתיבה והחשיבה וזה גם בלי טיוטה, אתה מבין? תראו, אתם יכולים לעשות X על הפתרון, ואז להגיד, יש בסוף, כן, בסוף יש כאן... יש שם 2 משבצות מסכנות. ואתם יכולים לכתוב בעמוד השני של הדף, גם זה נסרק. כאילו בצד השני... זה דו צדדי וצד אחד הוא... כן, אז תמיד אני מקבל כאלה תשובות של... תתחיל לקרוא פה, תעבור לזה שם, ושם יש לי חץ, תעבור לעמוד הזה, חלק למטה, תעבור לזה מעל. יש לי לפעמים כאלה שאני עושה גם מסלולים שלמים של קריאות כאלה, אז אפשר למצוא פתרונות, כן. בדיקת מבחן היא ב-NL? אתה צריך לכתוב את המבחן ב-L. הכתיבה של המבחן, בסדר, השקעתי במבחן במחשבה שזה גם לא יהיה לכם קשה מדי, אני מקווה
אני מקווה שהמבחן הוא כן יהיה הוגן, נראה את התגובות שלכם אחרי, אבל הניסיון הוא כן לעשות מבחן שהוא לא קשה מדי, לא קל מדי, איפשהו באמצע. לא קל מדי. אגב, חס אמרת וחלילה. שיש שאלות קשות, קלות, בינוניות, אז זה לפי סדר השאלות או לא בהכרח? אין קשר בין הסדר של השאלות לבין הקושי שלהם. ההמלצה אז היא כן, נגיד אם אתם, אוקיי, זו המלצה שאני יכול לתת לכם במבחן, אם אתם רואים שאלה שאתם, כאילו, תעברו מראש על כל השאלות, אם יש שאלה שאתם רואים שברור לכם מה התשובה, פשוט תפתרו אותה קודם, ואז תעברו על שאלות היותר קשות, כן? תתחילו מלראות, כן, תתחילו מלראות שאתם, מהשאלות שברור לכם, ואז תשקיעו בשאלות, כי יכול שיהיו שאלות יותר קלות, גם זה בסוף סובייקטיבי, כן? אבל זה לא, הסדר לא בהכרח מלמד על הקושי של הבעיות. יכול להיות שזה היה באשמתי, דודי. סורי. מה באשמתך? אז שמעת את עצמך פעמיים. אז זהו, היה פה איזה משהו, כן, שקצת בלבל אותי. תודה רבה, דוד. זהו, נראה לי... בכיף, יאללה, שיהיה לכם הצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, דודי. תודה רבה. ביי. נתראה מחר. ביי. דודי, אתה תגיע למבחן מחר פעם אחת לכל כיתה, איך זה עובד? יש שתי כיתות, אני חושב שאני אגיע פעמיים. משהו כמו חצי שעה אחרי תחילת המבחן, זה משהו כמו שעה וחצי כזה. אני חושב שחצי שעה זה קצת מדי זמן, לא? פשוט יש אנשים כאלה שמגיעים 20 דקות מתחילת המבחן, ואז רוב הסטודנטים בכלל לא הספיקו לעבור על כל הטופס בזמן הזה. זה מעט מדי, מבחינתי אין לי בעיה, אני אגיע יותר מאוחר. אוקיי, בסדר. כמה את השאלות של בסדר, דודי, מקרה הכי גרוע מועד ב', יהיה בסדר. כן, טוב, לא בסדר, אני אגיע, אז אולי קצת אחרי יותר מחצי שעה, אין הרבה כיתות, זה לא מובהק בעצם. הבנתי, בסדר. טוב, ממש תודה על העזרה. בכיף, יאללה, בהצלחה. ביי, להתראות. ביי.